הבית, בעלי הבית, השם ייתן להם ברכה, ישועה, הצלחה בכל מעשה ידיהם. שמור את כל הקהל הקדוש מכל דבר רע. נפתח לכולכם ולכל עם ישראל את אוצרו הטוב. יעביר אותנו את הזמן הזה, בעזרת השם יהפוך את הכל למיתוק הדינים גדול ויאור גדול לעם ישראל. אולי אפשר לומר בעזרת השם משהו קצר. לפני יומיים היה ערב ראש חודש תמוז. ואנחנו נמצאים, כמו שאומר האדמו"ר רבי יהושע פינטו הצדיק, השם ייתן לו רפואה שלמה עם כל עם ישראל, אנחנו נמצאים בזמן לא פשוט, זמן שהוא לא ברור. אנחנו בתוך מגפה, אנשים רוצים לומר שסיימנו עם זה, אבל אנחנו רואים שיש סיבוב שני, אין פתרון לדברים. רק מה, התרגלנו, זה הנקודה. שכשבן אדם מתרגל לדבר, הוא כבר לא מפחיד אותו. בהתחלה היה הלם, פחד וכו'. עכשיו יש מצב של רגילות. אז אנשים במחשבה זה ירד להם. אבל אותו מצב שהיה אז נשאר. אין שום פתרון לדבר. זה נגע לאנשים בממון, בכסף, בפרנסה. קיצורו של עניין, כל העולם עצר מלכת. וגם אותם אנשים שחזרו למה שנקרא אותם, לעבודה, לפרנסה, גם אותם אנשים, הם לא יודעים מה ילד יום. הקדוש ברוך הוא הכניס את העולם למין מציאות שאין לנו קרקע בטוחה לעמוד עליה. זה המצב. אתה לא יודע מה יהיה עוד שבוע, עוד חודש, לא יודעים כלום. לא בעבודה, לא בעניינים של המשפחה, אנשים בגורסה, כן, להיכנס, לצאת, לקחת את הכסף, אף אחד לא יודע מאומה. כל יום קם איזה מדען אחר למינו, או איזה פרשן, אני מספר סיפור, כך, כך, אבל אתה רואה שכל הדברים אין בהם ממש. אין לאף אחד פתרון. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו של המלך, רוצה שאנשים יתחילו להרים את הראש לכיוון השמיים. שאנשים יתחילו לדבר עם המלך. שאנשים יבינו שיש שליט ופטרון לכל העולם כולו. קשה לאדם פעמים להבין, אז בורא עולם עושה זעזועים, והנה הזעזוע הזה תראו לה לקח אותנו. אבל מה באמת אדם בסייעתא דשמיא כדי לייצב את חייו? מה יעשה האדם באמת? איפה הוא ילך? אז הגמרא הקדושה אומרת, לקמידי דלרמיזה באורייתא, אין לך דבר בעולם שלא רמוז בתורה הקדושה. כל הבעיות וכל העניינים וכל המחלות וכל המלחמות, הכל נמצא בתורה. צריך לדלות את זה מתוך התורה במשל. עוד עכשיו אנחנו נכנסנו גם לתמוז. תמוז זה לא זמן פשוט, אחים יקרים. עוד מעט זה נקרא בין המיצרים. מי"ז בתמוז, התשעה באב, זה ימים לא פשוטים בכלל. האמת שמ-א' תמוז, זה כבר היה אתמול, זה לא פשוט בכלל. כי כותב הבני יששכר עליו השלום, שתמוז כולו חודש של הסתר פנים. כולו חודש של דינים קשים. אב הוא גם דין קשה, אבל בט"ו באב זה הופך להיות רחמים. נמצא אחים יקרים, שאנחנו נמצאים במציאות מסביב לא פשוטה, וגם בזמן מצד החודשים לא פשוט. מה יעשה האדם? אז אני אתן לכם היום אם ירצה השם שתי נקודות. שאם האדם יתפוס אותה, בעזרת השם יתברך בכוח תורתו של הקדוש ברוך הוא יעבור את הזמן הזה בטוב. שני הדברים הכי מקרים זה עין, עין של בן אדם ואוזן. למה עין ואוזן? כתוב בספרים הקדושים, הרי פרשה הקודמת, ראינו שיצאו 12 מרגלים מרגל את ארץ ישראל. וכשהם חזרו, הם דיברו לשון הרע, הוציאו דיבת הארץ על ארץ ישראל, על הקדוש ברוך הוא, על משה רבנו, החלישו את כולם, בורא עולם כעס, המרגלים האלו מתו. וגם כל האנשים שהיו נמצאים במדבר ושמעו את המרגלים והאמינו להם, גם הם לא זכו להיכנס לארץ ישראל. כולם בתוך 40 שנה, השם סיבב אותם, מתו ולא נכנסו לארץ הקדושה. מי נכנס? הבנים שלהם, יהושע, בן נון וכלב,
זה שני מרגלים שהם ברוך השם היו דבוקים בקדוש ברוך הוא. באותו זמן, אחים יקרים, מה קרה למרגלים? הרי המרגלים האלו היו אנשים גדולים מרומרים מהעם. אנשים הכי גדולים בדור. וזה דור לא פשוט, זה דור דעה. זה דור שראה עין בעין את משה רבנו קורע עלות הים. זה דור שראה את מכת דם, צפרדע, הכינים. זה דור שראה ניסים ופלאות. זה הדור הזה, צדיקים, נהנה 40 שנה במדבר מבערה של מרים. זה דור שנהנה מהמן שהוריד הקדוש ברוך הוא. דור ענק. אבל מה קרה להם? כתוב בספרים הקדושים, היה להם שתי פגמים. פגם אחד בעין ופגם אחד בשמיעה. איך בעין ואיך בשמיעה? הם הלכו, כתוב, לטור את הארץ. כשהם הלכו לטור את הארץ, העיניים שלהם, מה שהם ראו, זה לא באמת מה שהם באמת הבינו. כשהם חזרו חזרה, הם הוציאו דיבת הארץ. אדם מסתכל על בן אדם, חבר, סתם על אדם ברחוב, רואה אותו עושה איזה מעשה רע. באותו רגע, איך דן אותו? הוא דן אותו לקף חובה. מסתכל עליו דרך העין, אומר, שמע, זה הבן אדם הזה, הוא הולך לעלות עליו עם הרכב. תראה איך הוא מדבר, תראה איך הוא עושה, תראה איך הוא פוצה את הפה וכו'. אבל האדם לא יכול לרדת לעומק, לדעת באמת למה הוא עשה את זה. אם האדם ירד לעומקים להבין למה הוא עשה את זה, אין יהודי בעולם, צדיקים, שהוא לא יעלום שמאיר כספיר. הרי כל נשמות עם ישראל הם חלק אלוקה מקודשא בריך הוא, תבין את זה. גם כשיהודי חוטא, גם כשיהודי נופל, זה בחינה של נפילה אצלו, אבל זה לא הוא, אתה יודע. כשהוא חוזר חזרה להכיר את בוראו, אתה רואה מולך נשמה תאורה וזקה שאין לה התחלה ואין לה סוף. העין שלנו, איך היא רואה? חכם זה אותיות חצי כוס מלאה. מה זה חכם? זה אדם שרואה את הטוב, לא אדם שרואה את הרע. יש עוד סוג חכם שהוא טיפש, הוא רואה רק את הרע. עליו גם נאמר, חכם ראשי תיבות, חמר חר מנו. חמור יותר טוב מנו. למה הוא רואה רק את הרע של כולם? אדם צריך שיהיה לו עין, מה קרה למרגלים? הוא אומר, הבני יששכר הם הסתכלו בעין שמאל, לא בעין ימין. לא היה נראה להם ארץ ישראל. לא היה נראה להם כל המהלך איך נכנסים. זה לא נראה להם. מחמת שהם פגמו בעין, באו עם עין רעה. באו לעם ישראל, עמדו מולם, עברו דברים קשים. עם ישראל לא היו צריכים להאמין להם. היו צריכים למחות. להגיד להם מחילה, יש השם במרום. ומשה רבנו, נאמן ביתו, הוא מכניס אותנו, הוא מוליך אותנו. עכשיו קרה לנו את הים, מה אתם מבלבלים את המוח? עכשיו הגיז לנו סלב מן השמיים. נתן לנו מה לאכול. הוא בא לאוהל מועד, הקדוש ברוך הוא יורד לתוך האוהל, מדבר איתו פנים בפנים, פה אל פה דבר בו, במראה ולא בחידות, תמונת השם יריץ. משה רבנו היה בעל מדרגה מפחידה, היו צריכים לדחות אותם, הם לא דחו אותם. אז הם פגמו במה? העם, בחוש השמע, אוזניים. אוזניים, גם כשאת יושבת בבית, הם מתקשרים אלייך, חברה, ידידה, לא יודע מי. והיא מתחילה לבלבל לך את המוח על הדודה ההיא שאת מכירה אותה או על החברה השנייה שלך והיא מספרת לך לשון הרע, את לא עושה כלום, מה? לא דיברת מילה, אבל הקשבת 10 דקות, אומר לך חפץ חיים הקדוש, העונש של הלשון הרע המקבלו באוזן יותר מן המספור. למה? בעולם ציפה שאיך שאת מחילים לדבר איתך את הדברים הלא טובים, מיד תגידי לאותה בחורה, סליחי לי, נשמה יקרה, אני לא רוצה להמשיך את השיחה הזאת. זה לא בכיוון. מה? לא, לא בכיוון, מחילה. אבל תשמעי, אני רוצה לא בכיוון להתראות. And send by עם הסלם. מסלנת אותה על המקום. זה מה שהאלוקים ציפה ממך. ממך, כשהתקשרו אליך ונכלכו על בעל המסעדה ההוא, או הבעל ההוא, מה זה משנה מי? והתחילו להגיד לך, תשמע, הבן אדם הזה חנטריש וחייב, ותגיד לו, תשמע, נשמה, הופ, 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 עצור. נשמה יקרה, שחרר אותי, אחי. לא רוצה לשמוע, אוזניים שלי סלקטיביות. הן שומעות רק טוב. כי זה ששומע, העונש שלו בשמיים יותר מהמדבר.
כך כתוב, כך מסתכלי הלכה. עם ישראל שמעו את המרגלים, פגמו בשתי חושים, עין ואוזן. עין זה המרגלים, אוזן זה השומעים. לכן כתוב במגילת איכה, בזמן תשעה באב, נחרב הבית, אנחנו רואים במגילת איכה, עיני עיני יורדה מים על שבר בת עמי. בתשעה באב כולנו יושבים על הארץ ובוכים על חורבן בית המקדש. על מה אנחנו בוכים? על זה שנחרב הבית. אבל יש שורשים צדיק איך נחרב הבית. מאיפה בא החורבן? איך נחרב? מאיפה זה הגיע? אין דברים מגיעים פתאום, רבנו. לכל דבר יש שורש. לכל דבר יש סיבה למה קרה. החורבן הראשון לא התחיל בזמן בית המקדש. החורבן הראשון התחיל במדבר. כשבאו המרגלים ואמרו את מה שאמרו, ועם ישראל קיבלו, מאותו יום הם החשיכו את הזמן הזה שנקרא תשעה באב בעולם. המרגלים יצאו באלף תמוז, בכפתי סיוון הם יצאו בדיוק לטור את הארץ, והם חזרו בסביבות התשעה באב חזרה לעם ישראל. כל הארבעים יום האלו, הנה נכנסנו אליהם עכשיו, זה 40 יום כתוב בספרי הקבלה הכי קשים שיכולים להיות לעם ישראל. לא עושים בהם עסקים, לא קונים בהם בתים צדיקים, לא נכנסים לתחכים עם אף אחד, לא נכנסים למחלוקות, לא עם המשפחה, לא עם כלום. אל תחלוק עכשיו עם בן אדם את השותפות, זה לא הזמן, תתחיל אותו, תגידו נשמע עוד חודשיים לחלוק. עכשיו מה? תהנה מהספק. למה? זה זמן שהשטן מרקד. זה זמן שהיה בו פגם קשה בעיניים ובאוזניים. אומר האדמו"ר רבי יהושע פינטו הצדיק, שמתן לו רפואה וחיים, זכותו להגן בעדנו, אמן. אומר הרב, אומר בוא תביא, חורבן בית שני על מה נחרב? שנאת חינם. חורבן בית ראשון על מה נחרב? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. שלא תטעה, אומר הרב, לחשוב, שבחורבן בית ראשון לא היה שנאת חינם. בחורבן בית ראשון התחילה הזריעה של השנאת חינם. זה צמח, גדל, עשה פירות, ועם זה הלכת לחורבן בית שני. מאיפה התחילה השנאה הצדיקים? איך התחילה? בבית ראשון היו אנשים שנקראים בריונים. שהבריונים האלו הם היו מנהלים את ירושלים מלמעלה. הם חלקו על החכמים. הם נלחמו עם הצדיקים האמיתיים, והצדיקים שנאו אותם. השנאה הייתה שנאה צודקת, אבל הם זרעו את השנאה הזאת לילדים שלהם. הבית נחרב, הם נפטרו, אבל הילדים קיבלו ירושה מהאבות. זה צריך להשמיד אותו, זה צריך לדרוס אותו, ההוא זרוק אותו מהחלון. כמו בארצות הברית, תראה, קושי אחד שרצחו אותו. ודאי שזה עוולה וזה רצח בדם קר, אין שאלה. אבל תראה על הקושי הזה, כל ארצות הברית, אחי היקר, טראמפ, תפס טראמפ, ברח. משטרות, בלגן, ענייני, בארצות הברית זה חזק מאוד, אתה לא יודע כמה חזקים הם. ארצות הברית, תמיד האדמו"ר הצדיק אמר, זה נאצים של גרמניה, אבל מודרניים. לא כדאי לך להתעסק איתם. אני פעם נפלתי להם בידיים, מה יכול לקחת אותי? אבל נפלתי להם בידיים, היו חמים עליי. הייתי נכנס לצאת ארצות הברית כל הזמן, הייתי עושה שליחויות לאדמו"ר. בכל מיני דברים. ברוך השם, לא העברתי כספים. גם לא סמים. סמים אני לא לוקח, כי זה מוריד אותי, אני צריך דברים שמעלים אותי, רק תורה מעלה אותי, אחי. אבל הם נדלקו עליי. בוא נעת, כל חודשיים נכנס ויוצא, עשו לי שעות חקירה בתנאים עם אישה, עם ילדים, אשתי הייתה אחרי לידה של שתי תורמים. תינוקים בני אומן, בני 10-20 יום, אכזריות שלא ראית בחיים שלך. זה גרמנים האמריקאים. אל תראה את ה-good morning, וייטנאם. איזה חרטה. ארצות הברית, ארץ האפשרויות. אחי היקר, ארצות הברית, תדע, תעשה מה אתה רוצה. פעם אחת נתפסת, ירדת 20 שנה בפנים. זה ארצות הברית. זה גרמנים. תראה מה קרה שם על שנאה. בין הלבן לשחור. את הקורונה הם בלעו אותה, כי אצלהם לא אכפת להם שימותו אנשים. טראמפ לא אכפת לו מאנשים שימותו, זה גויים, לא אכפת להם. אכפת להם מהכסף. לכן בדולר כתוב In God we trust. מה הפשט?
באלוקים אנו פותחים. מה כוונתם? בדולר, שזה האלוקים, אנו פותחים. למה הם כתבו זה לא דולר? כי הדולר זה האלוקים שלהם. קיצורם של דברים, תראה מה קורה בכל ארצות הברית. התקשר אליי חבר לפני 10 ימים לערך מארצות הברית. אמר לי רבי חיים, יש לי חנות רצינית בברוקלין. חנות, מתחילה פה, נגמרת שם. אומר, אני מקבל צפצוף של האזעקה, אני בתוך הבית, בברוקלין, אני פותח את המסך, אני רואה את כל החנות. אני רואה שזה 18 קושים. אתה יודע, יש שם קושים במנהטן, אתה רואה את השער הזה? הראש שלו בברזל, למעלה. לא ראית בחיים אנשים כאלה מהסוג הזה בכלל. אתה נמצא מרחק פה, אני ואתה, הוא עם האצבע עכשיו גרד לך את האף. אנשים גדולים. הוא אומר לי, רבי חיים, פרקו לי כל החנות, שברו את כל הזכוכיות, הם שברו את כל מנהטן. את כל ברוקלין, את דוטרויד, את כל המקומות, הם נכנסים שוברים. טוב, ומה עם המשטרה? הוא אומר לי, איזה משטרה? משטרה בורחת. הוא אומר לי, נמצאים בכבישים עם תת מקלע. עובר שוטר, הם רססים. אבל תגיד לי מה, אתה רציני? הוא אומר לי, רבי חיים, אנחנו פוחדים לצאת מהבית. עזוב את המקרונה. מקרונה בסלסה של הקורונה. עזוב את זה. פוחדים לצאת. הוא אומר לי, מה זה רבי חיים? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, נשמה יקרה, מרעיד את העולם. בורא עולם מרעיד את העולם, מי שזוכה להבין ולעלות על הרכבת של הקדוש ברוך הוא זכה. מי שלא זכה, יזכה בצורה אחרת. בורא עולם מרעיד, השם יתברך, המביט לארץ ותרעד, ייגע בהרים וישנו. בורא עולם הוא מרעיד את כל העולם, תבינו. אנשים מדמיינים דמיון, עכשיו פתחו, עכשיו עובדים, יאללה רבי חיים, חוזרים חזרה למה שהיה. אתה חי בסרט. זה לא ייגמר. בורא עולם התחיל דרך סלולה, הוא רוצה להשיג מטרה. עד שהוא לא יגיע למטרה צדיקים, הוא לא יפסיק את הדרך. לכן מה יעשה האדם? מה יעשה? מה יעשה? מאין יבוא עזרי? לאן יפנה? ועוד הזמן הוא זמן לא פשוט כמו שאמרנו ככה בקיצורם של דברים, תמוז ואב. זה זמן קשה מאוד. איך האדם יישמר? איך האדם יזכה לשמור לא רק על עצמו פיזית, חבר'ה, גם לשמור על הנפש, על המחשבות, שלא יהיה לאדם כל מיני חרדות, דמיונות. רוב העולם בחוץ מסכנים מלאים בחרדות. אני מדבר עם עם ישראל יום יום, אני לא פה נמצא באילת יומיים. מכיר את האנשים, מכיר את הנפשות הפועלות, אנשים תחת חרדות קשות, מה יעשה? בשביל להבין את זה צדיקים, בוא נבין הבנה גדולה עכשיו. כתוב בספרים הקדושים, כדי לתקן את העין, שרואה דברים לא טובים. לא רק דברים לא טובים, פריצות, פה יש הרבה פריצות. לא רק מצד זה, דברים לא טובים, הכוונה שלי לראות את הדברים רע. יש אדם שתמיד רואה את הרע, כמו שאמרנו קודם. ויש אדם הכי מקרים שתמיד הוא, האוזן שלו קרויה, הוא סקרן, הוא שומע את הלכלוכים של כל העיר. זה דברים קשים. תדע תמיד כלל צדיק. עוונות של עין, אוזן ופה הם הכי קשים בתורה. הכי קשה בתורה זה זה. עכשיו אמרתי בדרך לאחד התלמידים שלי באוטו. אמרתי לו, אתה מכיר את הסיפור של עקדת יצחק? כל מי שמתפעל בבוקר, הוא קורא את המעשה של עקדת יצחק, נכון או לא? מה הסיפור היה שם? הקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו. נתן לו ילד בגיל 100, כשאברהם הגיע לגיל 137, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, ותעלהו לי לעולה, על אחד הערים אשר אומר לרעך. שים אותו, שחט אותו. הניסיון היה אדיר, גדול, מפחיד. ברוך השם, אברהם עמד בזה. וגם יצחק. אבל מאיפה הניסיון הגיע? למה? למה אתה מנסה אותו? הרי בידוע שאברהם צדיק, למה מנסים אותו? איך מתחילה פרשת העקדה הצדיקים? ויהי אחר הדברים האלה, ואלוהים ניסה את אברהם. כך זה מתחיל. מה זה ויהי אחר הדברים האלה? לא כתוב איזה דברים. כתוב ויהי אחר הדברים האלה, ואלוהים ניסה את אברהם. איזה דברים? אומר המדרש בילקוט שמעוני, תראו איזה דיבור, כמה אתם צריכים להיזהר, בנים ובנות בפה. כמה צריך להיזהר בפה, בפה. הפה, צדיקים, זה מוצא החיים של האדם. איך זה התחיל? אומר הילקוט שמעוני, הרי ישמעאל היה אח של יצחק,
נכון? ישמעאל בא מהגר, שני נשים מעליו אברהם אבינו, הגר ושרה. שרה ממנה מי בא? יצחק. ישמעאל מאיפה בא? מהגר. ישמעאל היה 13 שנים יותר גדול ממי? מיצחק. הם התחילו להתווכח ביניהם, עכשיו כבר גדולים. יצחק בן 37, וישמעאל יותר גדול ממנו. ישמעאל בא ליצחק, אומר לו, שמע אחי, אני הרבה יותר טוב ממך, בעקב. אמר לו, איך בדיוק? אמר לו, מה זה איך בדיוק? אני עם עותק שלי עשיתי ברית מילה, באיזה גיל? 13. גיל 13 לעשות ברית מילה זה כואב. היה לי גם בחירה לעשות או לא לעשות, ואני העדפתי לעשות. וחתכתי בגיל 13 ברית מילה, מסרתי את חיי למען השם יתברך. אתה מה? אתה בגיל 8 ימים עשית ברית. תינוק, יש לו בחירה? כן או לא? הוא גם לא מרגיש. אתה זוכר את הכאב של הברית עכשיו? אתה לא זוכר. זה היה, זה נעלם. היית תינוק. אמר לו ישמעאל יצחק, אדוני, אני יותר טוב ממך, אני, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי יותר ממך. אמר לו, איך בדיוק? אמר לו, אתה לא מבין? אני מוסר נפש. אתה מה? אומר המדרש, יצחק אבינו התעצבן, כעס. אמר לו, אתה בא לי בברית מילה? אני עם אלוקים יגיד לי עכשיו, לתת את הצוואר על גבי המזבח, להישחט, עכשיו אני עושה את זה. איך שהוא אמר את זה? השטן לקח את הדיבורים האלה והעלה אותם לבורא. אמר לו, ריבונו של עולם, שמעת אותו? שמעת את הגבר למטה מאמר? אני נותן את הצוואר? בו העולם, הוא ודאי לא ייתן את הצוואר. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשטן, הוא ייתן. אמר לו, לא ייתן, תן לי לנסות אותו. אמר לו, רד, תנסה אותו. והיא אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את מי? את אברהם. איזה דברים? אל תקרא דברים אלא דיבורים. אחרי הדיבורים, תשמע מה אתה מוציא מהפה. אל תאמר דברים לא טובים, לא על אף אחד וגם לא על עצמך. יש אדם נמצא בעסק עכשיו, נגיד אדם פה במסעדה, לא יודע, לא ניתן דוגמה פה, לא יודע, מסעדה של אלון הצדיק. אדם נמצא שם, בזולה שם, אחלה, אני יודע. יושב שם, הוא בעל הבית, שמתחיל לרדת, רואה המצב קשה, מקרונה, עניינים, אחרי מקרונה בקרסברג, אחרי זה מקביש, מקביש, חברים. הקיצר, מצב לא טוב. שואלים אותו, חבר, מה קורה? הוא אומר להם, על הפנים, על הפנים. וואלה, על הפנים, אני גמור. סתום את הפה, מה אתה אומר על הפנים? איזה גמור בראש שלך, שתוק. מה אני גמור, גמור, על הפנים, מה? כל מילה ומילה אומר הזוהר הקדוש שיהודי מוציא מהפה, יש ארבעה מלאכים שמלווים כל יהודי. כל יהודי, עם כיפה בלי כיפה, אתה יהודי, השם אוהב אותך. המלאכים האלו ממונים על מילה אחת, איך קוראים לה? אמן. אתה אומר, וואלה, רבי חיים, על הפנים, אני בירידה של החיים, אני גבור, זה הלך העסק. מה הם אומרים הארבע? אמן. אתה חופר לעצמך בורות, מותק שלי. אתה חופר את הבור בידיים. אדוני, את הפה תשמור. מוצא שפתיך תשמור. שתוק. יש לך בעיות? תפנה לאלוקים. דבר איתו. תתפלל. תיקח תהילים. הנה ספר דברים, פתח כל הרקיע. תיקח. תתפלל, מה אתה רוצה? לא, מספר להוא, מודיע להוא, שולח בוואטסאפ להוא, תשמע, אני גמור, וואלה, כחלו אותי, פקו לה פה באלת, מצב על הפנים, וואלה, זה עם אח שמו, ההוא צריך להרוג אותו. יאללה, הלכת, גפר. אדוני, מה אתה מוציא מהפה? זה מה יקרה. תבדוק מה חיים לנו שומר לך. האדמו"ר דיבר איתי על זה עשרות פעמים, אמר לי, רבי חיים, בפה תמיד תאמר טוב. אפילו אתה מרוסק. תודה רבה, אבל אני עכשיו עם רוסק נגיד סתם לומר. איך אני אגיד טוב? הוא אומר לי, תגיד טוב, יהיה טוב. זהו. למה? יש כוח אדיר מאוד מאוד לדיבור. הנה תראו, פרשה הזאת, כוח. כוח ועדתו, כוח היה אדם חשוב, צדיק, חכם עצום, והאדם הכי עשיר בעולם. איך אנחנו אומרים עשיר? ככוח. מה השירות של קורח הייתה? יריב, יריב, מה השירות של קורח הייתה? אתה רוצה, אוצר אחד של קורח, יריב, אתה קונה את כל אלת. אתה יודע מה היה לו? הוא יצא ממצרים, הגמרא מספרת, שהוא יצא ממצרים, היה לו 300 פרדות. אתה יודע מה זה פרד? חצי חמור, חצי סוס.
300 פרדות שעל הגב שלהם היה 300 סכין, שבסכין היה מפתחות של האוצרות של קורח. תתחיל לדמיין עכשיו, מכאן עד המלון בו ממול, 300 חמורים, עליהם סכין, שבתוך הסכין יש מפתחות של אוצרות. הוא היה מולטי מיליארדר, טייקון מספר אחד, אין עשירות כזאת, אתם לא יכולים להכיל עשירות כזאת בכלל. הוא איבד את החיים בפרשה הקודמת, איבד את הכל. הלך לו הכסף, הזהב, הכבוד, אשתו, הילדים שלו, הוא עצמו, נמחק מן העולם, החברים, הכל לא נשאר מקורח צדיקי מחט. כתוב בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן בעדנו ובעד כל עם ישראל, שיהיה רפואה שלמה לכולם, ויצאו מהמקרונה לספגטי, ויהיה ברכה ושמחה לכולם, בעזרת השם יתברך, וכולם יתעוררו לעבודתו יתברך, ולא ירדמו בקומה האלטית. הרבה זמן אבל לא הרמתם לחיים, מצב פה על הפנים. אני רואה, לא יביאו לכם רק, אני מבין פה את התמרות. שמע, תפיר עליי, 1,000 שקל עליי, תביא להם שתי ימיים רוצים. ראית, גם הרב בא וגם מזמין את החבר'ה. עכשיו, תדע, הכל מוקלט, 1,000 שקל, אם ירצו את ה-1,000 בסוף, תאמין? תפיר את שמור עליי, צדיק, אתה גדול, אחי. אז תגיד להביאו להם פה בירות, תביא להם קצת אב, יסמכו מסכנים בדיכאון. תוציא אותם מהדיכאון. חבר'ה, אני לא יכול לשתות לבד, אני שותה רק איתכם. שיביאו לכם, אני אשתה איתכם. אם לא יביאו, הלך עליהם פה, אנחנו קופצים עליהם כולנו פה, קרחן על המקום. לא ירים? אי על הצדיק, השם יאיר לך את החיים. שמח אותך ויושיע אותך. וגם את זה שמאחוריך. ביטר. איך קוראים לו? ביטר. יהיה ברכה ושמחה יהיה לו. תשמעו מה זה פלא פלאות, צדיקים. תראו, זה משהו מפחיד, אומר הזוהר הקדוש. קורח, והבקבוק הזה זה רק בשבילי תגילו, זה רק בן אדם אחד שאתה. אני רוצה תביא בירות. תביא להם אב, תביא להם בירות, כל אחד מה רוצה, אל תרשמו עליי. אל תדאגו, חבר'ה. זה דור משיח, הכל הפוך, הרבנים מזמינים, הם משלמים עם הכל, אתה מבין? חבר'ה, הכל הפוך היום. עליי הכפיר, תגיד להם עבר פתוח, מה רוצים אשתו, הכל עליי. אל תדאג לי. אחרי זה אני ואתה נעזור פה זיבוב. תן להם מה שהם רוצים. תבזוק מה אתה מבין, מה אני? תבזוק. תבזוק להם פה לכולם שטים, ונעשה לחיים ביחד עכשיו, בעזרת השם, זכות משה רבנו, יפתחו פה ניסים גדולים לכולם. תשמעו, תשמעו מה קרה לקורח. אומר הזוהר, קורח, צדיקים, הוא חלק על משה רבנו. קורח, מה קרה לו? התנפח. קרה לך פעם שהתנפחת? ברוך השם. כל מי שמתנפח ונהיה בלון הליום, חותכים לו את החוט, ואז לאן הוא הולך? למעלה, כן, זה המהלך. אז קורח התנפח. אז הקדוש ברוך הוא אמר לקורח, תשמע, אתה מתנפח, אתה קורא לי, שאני אעמיס. מה רצה קורח? קורח אמר, מה שמשה רבנו עושה, זה לא נראה לרוחי. למה? משה רבנו מסודר. תמזוג להם, תמזוג לכולם, כולם צדיקים. אבי, בוא תמזוג צדיק, תמזוג להם. תמזוג להם, תביא להם, תן להם בירות, אולי הם רגישים, רוצים בירה, לא יודע מה הם רוצים, תן להם. מה קרה איתו? אם זגו לכם צדיקים, אבל תהיו מרוכזים, תהיו מרוכזים איתי, הם ימזגו לכם את הכוסות. קורח הייתה לו הבנה על משה רבנו. מה הוא הבין? קורח הבין שמשה רבנו לקח את כל הדברים אליו. עמרם היה אבא של משה. משה לקח מלכות, נהיה מלך. אחרי משה רבנו, אהרון הכהן, מה לקח? את הכהונה. ומרים, אחותם, הפכה להיות האישה הגדולה ביותר בכל כלל עם ישראל. אז אמר, מה קורה? כל אחד לקח תפקיד. אני קורח, הוא היה דוד של משה רבנו, גם לי מגיע התפקיד. למה דילגו עליי בתפקיד? הרי אני יושב כאן, למה נתנו את הכיסא לפלוני? אם ככה אני עומד וחולק עליו. בא על משה רבנו במחלוקת. משה רבנו אמר לו, תשמע, צדיק, אתה לא חולק עליי, אתה חולק על השם. כל מה שעשיתי, מהקדוש ברוך הוא עשיתי. לא לקחתי כבוד וגדולה ולא נשאתי שום דבר מהם. אפילו חמור לא לקחתי מעם ישראל. זה היה משה רבנו,
זכותו תגן בעדינו, אמן. אבל קורח, אחים יקרים, לא הרפא מהמחלוקת. משה רבנו מתפעל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תרחם עליו. השם יתברך אומר, תשמע, קורח, וכל עדתו אני מוחק אותם. משה מתפלל, נותן להם שהות של יום אחד. אבל כל הלילה, אומרת הגמרא מסכת סנהדרין, הם עברו דרך כל עם ישראל, עשו פשקיבים על משה רבנו, אמרו, הבן אדם הזה חשוד על אשת איש. קיצורו של עניין, הוציאו לעז על משה, לשון הרע קשה ביותר. אמר הקדוש ברוך הוא, ייבדלו מן העדה הרעה הזאת, ואכלה אותם כרגע. נגמר הסיפור. מעכשיו הם מתים כולם, אני הורג אותם. אחרי שראה משה רבנו, איש האלוקים, שאי אפשר באמת לעזור לקורח ולאנשים שבחרו בצד הרע, משה רבנו ביקש בקשה מוזרה ביותר. מה הבקשה שהוא ביקש? עם בריאה יברא השם, ופצתה הארץ את פיה, ובלה את קורח ואת כל הנועדים על השם. מה זה עם בריאה יברא השם, ופצתה האדמה את פיה? איך קורח הלך מהעולם? נפתחה האדמה, הוא נבלע, הוא, אשתו, הילדים, 250 ראשי סנהדריות ירדו למטה, כל האנשים שחלקו על משה והלכו עם קורח יורדים למטה, לא נגמר צדיקים. כתוב שהאוהל שלו, הבית, האוהל, היה מתגלגל לפתח של האדמה ויורד. הפרדות, החמורים, הגמלים, הזהב, אונקיות, יעלומים, הכל איפה? יורד. אומר הזוהר, אפילו מחט, מחט ברזל, שאשתו של קורח נתנה לאחת השכנות, המחט הייתה יוצאת מפתח הבית ונבלעת באדמה. תינוקות בני יומן, צדיקים, תראו מה זה מחלוקת, השם ישמור. מה זה אבון של לשון הרע? תינוקות בני יומן ירדו מתחת האדמה. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, זה עונשה של מחלוקת ולשון הרע. הפה מסוכן ביותר. הפה זה סכנה. אתה עומד מול רב הכי גדול בעם ישראל, מדבר. מה אתה עושה, גבר? על מי אתה מדבר? יש לך חבר מדבר על רבנים? תברח, תברח, תברח. תניע את האוטו, תטוס, תברח, תברח. למה הוא בדרך לפליעה? אולי האדמה לא תיפתח כמו בזמן קורח, אבל לא יישאר ממנו זכר. הגמרא אומרת, צדיקים, מסכת ברכות, שמאוד מאוד צריך להיזהר, מאוד מאוד לא לדבר רע על התורה. על שום יהודי, ודאי, אבל על התורה, אנשי תורה זה סכנת נפשות. זה השם ישמור, אנשים נמחקים, לא נשאר מהם מאומה. קורח נמחק. מה זה נמחק, צדיקים? לא נשאר כלום. אבל אנחנו צריכים להבין משהו גדול ממה שקרה איתו. כתוב שהוא ירד חיים שאולה. מה זה חיים? לא חיים, מתים, לא? תגיד לי, אם אני מוריד עכשיו אדם מתחת לאדמה, אני סוגר עליו, הוא חי או מת? מה? כתוב שהם ירדו חיים. שואל האדמו"ר, רבי ישעיהו פינקו הצדיק, הוא אומר האדמו"ר, מה זה חיים שאולה? מה זאת אומרת קורח ירד חי? קורח ירד, התגלגל, מת? לא, חיים? אומר האדמו"ר, שמו לכם איזה? יאללה, בוא נעשה כוסית עכשיו. ערן, תמזוג לנו אתה. אנחנו עושים כוסית עכשיו, בסייעתא דשמיא לכבוד משה רבנו, איש האלוקים, שבזכותו בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל, תגידו אמן. אמן. ויבטל הקדוש ברוך הוא את כל המחלה הזאת, תגידו אמן. אמן. ויפתח לכולם את הלב לעבודתו יתברך. אמן. ויציל את כולנו משנאת חינם. אמן. מלשון הרע. אמן. מכל פגע רע. אמן. ונזכה ברחמיו כולנו ביחד לגאולה שלמה. אמן. וגם יהיה רפואה שלמה לרב שלי הצדיק, רבי יהושע עושה פינטו בן הרבן יצהרי, זכותו תגן בעדנו, אמן. לחיים לחיים. כל מי שערים, יפתח לו השם עוד שרועתו. בואי לפה, בואו.
תביא איזה כוס לארץ צדיק, תביא לו. תביא איזה כוס, נו. הנה, יש פה חנוכיה. יופי. נפתח המסור אותו בארץ צדיק. הנה, נשפח עליך עם כל הכיוונים. שמשמח את החיים. תשמעו, צדיקים. אומר האדמו"ר, מה זה חיים שאול הצדיקים? הם נבלעו תחת האדמה חיים שאולה. שאול צדיקים זה גיהנום. הגמרא אומרת, הם נכנסו לתוך הגיהנום שנמצא מתחת הארץ. הרי אתם יודעים, יש ארבע סוגי גיהנום. ויש ארבע סוגי גן עדן. ארבע מקומות יש גיהנום. יש גיהנום במדבר, שימו לב. יש גיהנום בים, פתח בים, שימו לב. יש גיהנום בשמיים, זה הכללי, שאתם שומעים סיפורים, ויש גיהנום שנמצא ביערות. יש ארבע פתחים, ארבע סוגים. גם גן עדן אותו דבר. יש ארבע. הם ירדו תחת האדמה, חיים שאול, אומרת הגמרא, נתבצר להם מקום בגיהנום. מה עושים להם שם? אומר האדמו"ר, במלאך שורף אותם. הם נשרפים, נהיים אפר. ראית אפר של סיגריה? אפר. אפר? זהו. במלאך אחר עושה להם, מחייר אותם. הוא מתחדש הבן אדם. ואז שואלים אותו, מה אתה אומר על משה רבנו? הוא אומר, משה אמת. תורתו אמת. אנחנו בתאים, הופה. שורפים אותו? מחיים אותו. שורפים אותו, מחיים אותו. רד, עלה, עלה ורד. מלמעלה עד הלמטה. למה הדין הזה? מה זה הדבר הזה? צדיקים, מה זה הדבר הזה? עוד הורדנו דין כזה. מה זה? אתה חלקת על משה רבנו? אתה חלקת על התורה? אתה חלקת על הקדוש ברוך הוא, אתה חלקת על כל קיום העולם. כל העולם הזה, צדיקים, נברא, מותנה בתנאי שעם ישראל יקבלו תורה. אתה אומר כל יום שישי. יום השישי ויחולו השמיים והארץ. ויחל אלוהים ביום. מה זה יום השישי? למה כתוב יום השישי? אתה אומר יום שישי. למה יש את ה' הידיעה? למה יום השישי ויחולו? אומרת הגמרא מסכת שבת, יום השישי זה השישי בסיוון. מה קרה בשישי בסיוון? מה קרה צדיקים? מה ניתנה? התורה, חג שבועות מתי? שישי בסיוון, זהו שלא בירך תורן. זהו שלא בירך, תעביר לו. יום השישי בסיוון זה התורה. התורה ניתנה בשישי בסיוון. שימו לב מה אנחנו אומרים, יום השישי, מה כתוב? ויחולו השמיים והארץ, אומרת הגמרא, ויחולו בלשון כיליון. מה זה כיליון? נגמר הדבר. שאמר הקדוש ברוך הוא לעולם בבריאת העולם. עולם עולם, תשמע, עתידים הבנים שלי לעמוד במעמד הר סיני. אם הם יגידו את המילים נעשה ונשמע, אתה העולם מתקיים. ואם לא, ויחולו, אל תקרא ויחולו, אלא ויחלו שמיים וארץ. אני מבטל את העולם. כל העולם צדיקים עומד על התורה הקדושה. הכל עומד רק על התורה הקדושה. כשאתה חולק על משה רבינו, על מי אתה חולק צדיק? על התורה. נמצא שאתה חולק על התורה, על הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לעקור את העולם? זה הדין שהיה לקוח. אבל שואל האדמו"ר עוד שאלה חזקה. למה כתוב שמשה רבנו אמר אם בריאה יברא השם ופצתה האדמה את פיה? היה צריך לומר ופתחה האדמה את פיה. המילה ופצתה, על מה חוזר? פצתה על פה של בן אדם, נכון או לא? הוא היה צריך לומר אם בריאה יברא השם ופתחה האדמה את פיה, הוא בלעה אותה. למה המילים פצתה? המילים פצתה זה נשון פוצה פה ומצפצף. משהו בדיבור. מה רוצה לומר צדיקים? יש גמרא מסכת בבא בתרא, דף עין דלת עמוד ב'. הגמרא מספרת על ההוא תיעה. מה זה תיעה צדיקים? בארמית, תיעה זה סוחר ישמעאלי. יש כאלו גם פה, לא? כל מיני נוודים כאלה, גמלים.
בחורים טובים, יש להם מאחורה בגמל, 50 קילו לבן, 60 קילו לבן, אנשים חבל על הזמן. אתה מכיר אותם? כולנו מכירים. הקיצר, כל הגרבץ' הביאו אותו לארץ, אחי יקר. מה לעשות? עד שבאנו משיח והתעטה והינקה, ורק עם ישראל יישארו בו. אומרת הגמרא, היה טייעה, סוחר ישמעאלי שהיה הולך בדרך. אומרת הגמרא, ופגש את רבא בר בר חנה. אמר לו, רבי רבי, סלאם עליכום. אמר לו, רבא בר חנה, אהלן וסהלן. מה בפיך? אמר לו, הרב, לא תאמין. וואלה, עכשיו, בחיית מוחמד, לפני שהוא פותח, הוא חייב להישבע במישהו. בחיית מוחמד, אתה רואה את ההר הזה? אמר לו, נו. וואלה, הייתי על ההר הזה, שם למעלה בהר, יש שם למעלה פתח בהר, ואני שומע אנשים צועקים מבפנים, ויוצא עשן. כל מי שישמע את זה פה, יצחק, מהגיל, סיפורים. אמר לו, רבא בר חנה, בוא תיקח אותי, אני רוצה לראות. חבר'ה, רבא בר חנה זה אחד מהמוראים הקדושים שלכם, של עם ישראל. זה היה אדם מחיי מתים, צדיק יסוד העולם. הגמרא אומרת שהוא עלה איתו להר. למעלה, למעלה בהר כמו, תגידו בשפה שלכם, הר כמו הר געש. היה פתח כזה, והיה צעקות קשות מתוך לב האדמה. שם את האוזן, מה שמע? הוא שומע, אחים יקרים, את קורח. נמצא למטה, מתחת לאדמה. מה צועק? משה אמת. תורתו אמת. אבל שימו לב, והן בדאים, בדאים זה שקרנים. למה כתוב הן? היה צריך להיות כתוב מה? ואנחנו. הרי מה התיקון שלו היה? להישרף וכל יום לבוא ולומר, משה אמת, התורה אמת ואני שקרן. קיצורו של עניין, נכון או לא? אז מה אני צריך לומר? משה אמת, תורתו אמת, ואנו בדאים. למה כתוב והן? מי זה הן? חבר'ה, התורה, הכל מדוקדק, צדיקים. זה לא פה התפספס לו בדפוס של העיתון של ידיעות אחרונות, לשמה יקרה. ידיעות אחרונות זה כולו שקר, וגם התאריך שקר. כי הם עושים אותו יום לפני ומוצאים אותו יום אחרי. זה תורה! תורת אמת נתננו, זה התורה, הכל אמת. למה כתוב והן? כך שואל האדמו"ר. תראה איזה יופי ממטרץ האדמו"ר. מאיר, אתה איתנו שברפת באוויר. אני מנסה לתת להם תורות של האדמו"ר, זה לא פשוט, אתה מבין? אני עושה סביבות בשביל להוריד את זה. תשמע איזה יופי. אומר האדמו"ר, מי שצועק מתחת האדמה זה לא קורח. זאת האדמה בעצמה אומרת לקורח ולעדתו ולבנים שלו וכו'. משה אמת, תורתו אמת, והן, אתם, אתם כולכם, הן, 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 בדאים, אתם השקרנים פה. למה? כי כשמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא שתיפתח האדמה, מה כתוב? הוא אמר לבורא עולם, בורא עולם, אם בריאה עברה השם, ופצתה האדמה את פיה. מה זה פצתה? פצתה בלשון לדבר. לא כתוב פתחה. מה זה פתחה? הנה, נפתח, אני בולע. משה ביקש דבר אחר, מה הוא ביקש? פצתה. אני רוצה שהאדמה תדבר. אני רוצה שהאדמה תוכיח אותם. צדיקים, למה דווקא האדמה? נו, למה דווקא האדמה? כי האדמה זה הדבר הכי שפל בעולם. יורקים עליה, הנה אתם דורכים עליה, זורקים עליה דברים. האדמה. זאת האדמה היא הדבר הכי שפל בעולם, והיא העידה שמשה רבנו הוא האדם הכי ענב על פני האדמה. לכן האדמה הייתה אומרת, משה אמת, תורתו האמת, והן, מי זה הן? אתם, אתם. אתם הבדאים, לא אנחנו. כי הפתיחה של האדמה צדיקים, על זה משה רבנו לא התפלל. אתם יודעים למה? שאלו אותי למה. מה, אני רוצה להתפלל גם על זה? בואי נעשה נס מטורף, גבר. הזוהר הקדוש אומר, שזה לא היה פתיחה רגילה. עכשיו נפתח את האדמה, נגיד, מפה עד חוף נביעות. זה פתיחה מבחינה. ברעידת אדמה קורה לכם פה כל מיני רעידות, אנשים נכנסים פה ללחץ. תחשוב נפתח את האדמה מפה פס לשם. זה מפחיד, אבל זה לא מספיק. כי הזוהר הקדוש אומר שכל מקום שהם היו נמצאים,
האדמה הייתה פורעת אותם. זה היה נס מטורף. למה משה רבנו לא ביקש על זה? למה מאיר? למה? שיבקש על זה, מה זה? הוא ביקש שהאדמה תדבר. בוא נעמה, מה עם פתיחת האדמה? הרי נפתחה! יש גמרא מסכת שבת, הגמרא אומרת, עשרה דברים הקדוש ברוך הוא ברא אותם בין השמשות. אתם יודעים מה זה בין השמשות? מי יודע מה זה בין השמשות? צ'רלי, קרא לצ'רלי. צ'רלי, אתה יודע מה זה בין השמשות? מה זה הזמן שנקרא בין השמשות? מתי? חזק, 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 צדיקים, מה אתם אומרים, אתם הצופים שאלת לא יודעים כלום? עכשיו הם למדו מה זה בין השמשות. אני מחזק את הצופים בבית. נותן להם לגיטימציה. באלת יש הרבה תורה. תעשה להם סיבוב שנייה, ככה נראה מצלמה, שיהיו בלי הנהרה בתוך מסעדה. אלת עם צדיקים, באים לשמוע תורה. לא כמוכם כל היום במקרונה. בבקשה. לחיים, לחיים. יאללה לחיים, שמשמח אותך צדיק, שמשמח אתכם, משיע אתכם, נפטר לכם עוד צרוע טוב. תראו טוב, תראו ברכה, תראו נחת. טוב, שלא יקנו את המסעדה, עוד יבואו לקנות פה אחי, זה בעיות. שימו לב צדיקים. אז בין השמשות זה זמן צדיקים שהוא אחרי הדלקת נרות והוא לפני צאת הכוכבים. כמה דקות זה? כמה? כמה? 13.5 דקות. בוא'נה, אתה משנה לנו גבר. אחי, חבל על הזמן, צדיק. 13.5, נמזוג עליי כוסית, קח מעבר מה שאתה רוצה. לא צריך שלם, אל תדאג. תראה, הברמנים ברחו, כולם ברחו, אתה מבין? הם הבינו שהם הסתבכו חזק איתי. אה? צדיק, צדיק. 13.5 דקות נשמות זה נקרא בין השמשות. עכשיו שימו לב. יריב, אתה לא איתנו, אתה הולך, חוזר, זה, אתה לא מרוכז, אחי. תראה כפיר, שיהיה בריא, יושב, רגוע, שלב, לא זז, מי שזז הוא תלו אחת. תשים לב איזה יופי. הגמרא אומרת, 10 דברים נבראו בין השמשות. מה הם הדברים? פי הארץ, פי האתון, פי הבאר, המטה, הצוות, 10 דברים הקדוש ברוך הוא עשה אותם בין השמשות. אחד מהם זה השדים. אתם מאמינים בשדים? אתם לא צריכים להאמין, כתוב בתורה, יש שדים. ודאי שיש שדים. יכול להראות לך פה מלא שדים על 2, גבר. בוא תראה. אבל השדים לא נמצאים בארץ, ברוך השם, נמצאים איפה? בחוץ על הארץ. איפה? In Manhattan. In America. ב-LA. A lot of שדים, a lot of double והרבה בלבולים. באמריקה יש. פה? השתבח שמונעת. כולם צדיקים, כולם חביבים. יש לפעמים קצת שדים משחק עד 2, אבל אם יש בעיות, אני עושה טלפון לכפיר הצדיק, הוא מטפל לי בהם יופי. טיק טק, מי שדים, הוא הופך אותם במקום שין דלת, הוא עושה אותו שין גימל. שדרג אותו. מה ההבדל בין דלת לגימל? עוד אחת. הוא היה שין דלת, זה שד, הפך אותו למה? לשין גימל, ברוך השם. זה לגבי השדרוגים, תפנו להם בסוף. אנחנו נעשה לכם את זה בסכום סמלי. קיצורו של עניין, צדיקים, כל הדברים הללו נבראו מתי? בין השמשות. שימו לב. אמרנו בהתחלה, אחד מהדברים, מה זה היה? פי הארץ, הופה. אז זה שהאדמה פותחת את הפה ובולעת, זה היה כבר או לא היה? היה. מתי השם ברא את זה? בבריאת העולם, בין השמשות. ביום השישי. צ'רלי, מה קורה איתו? נראה לי שהוא בטוש, מוזר לו עוד כזה. צדיק. צדיק וחסיד. אז הדברים האלו כבר היו. מחמת שהדברים האלה כבר היו, בוא, מה עשה משה רבנו? לא התפעל על זה בכלל. אין לי מה להתפעל על פתיחת הארץ. כי את הדבר הזה כבר הקדוש ברוך הוא נתן בעולם. זה רק המתין לרגע. שמה? שזה יתגלה ויבלע אותם.
אבל לא דבר גדול אנחנו רואים פה צדיקים. מה הדבר? תשמעו איזה חידוש, תשמעו חידוש חזק. עצה חזקה מהאדמו"ר רבי יהושע פינטו, שבעזרת השם תזכו לזה, אתם וכל עם ישראל. כמה עצות יש לרב הזה, השם ייתן לו רפואה וחיים. יאריך לו את הימים, בעזרת השם יתברך. הוא כל כך רוצה לבוא לאילת. שבוע שעבר הוא דיבר איתי, שלחתי את זה פה לכמה אנשים. אמר לי רבי חיים, אני שוכב כבר שבוע וחצי מכונת הנשמה. במרוקו לא יכול לנשום. בלילה מסכן הוא נחנק. לא עליכם, הסרטן גם השם ישמעו בלבלב, הגיע לו לעוד איזה מקום. השם ירחם, הקיצר. אמרתי לו, הרב, מה אתה עושה, הרב? אמר לי, אני צריך לעבור ניתוח דחוף שהורידו לי איזה משהו וזה. אמרתי לו, הרב, במרוקו אתם יודעים, אין רפואה שם, אין כלום. אמר לי, צריך להגיע לארצות הברית, אבל אמרתי לו, אז הרב, למה הרב לא הולך? אז הביאו לרב מטוס פרטי לפני שבועיים, חסידים של הרב שאוהבים את הרב, אדוארדו הצדיק הזה, ולא הצליחו לקחת את הרב עם המטוס, כי מעלים את הרב, הוא מתעלף. ואין הרב חמצן, והם פוחדים להגיע לגבעים, אתה מבין? חס ושלום. הוא אומר לי, רבי חיים, אני לקוד. תתפלא עליי, תתפלא עליי, תתפלא עליי. היום עשינו צום, אתם יודעים? היום בישיבה באילת ובאשקלון, 200 איש, צמנו, פתחנו את הצום, לפני שבאנו לפה. כשהתקשרת אליי, הייתי בדיוק בפתיחת הצום. צמנו לרפואת האדמו"ר. הבאתי לכם גם קונטרסים חדשים שלו. צמנו לרפואה שלו. ראיתי המצב על הפנים. הקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה וחיים בזכות עם ישראל. כי הוא מחיה את כל עם ישראל ויש לו אהבה לעם ישראל מפחידה, מפחידה. היום בבוקר הוא שולח לי וואטסאפ. הוא אומר רבי חיים, אמרתי לו, החודש לא הצלחתי להוציא משכורת לישיבה. הרב נכנס לצער. שלח לי וואטסאפ היום בבוקר, הוא אומר לי, אני סובל, אני מקיא דם. רבי חיים, חוץ מכבודכם, לא נכנס לשירותים כבר למעלה משבועיים. הרב, אתם לא יודעים איזה מצב הרב נמצא, אתם רואים את הרב, כולו אור זורח. אתם לא יודעים איזה מצב הוא נמצא, אתה לא יכול להבין. תבינו, הרב שלוש שנים נמצא עם חיתול. יש הרב חיתול. אין שליטה על היציאות. היה לו סרטן למטה. לרב היה הכי מקרב 9 פעמים סרטן בחיים. אתם שומעים אני מדבר איתכם? מי זה רבי יהושע פינטו בכלל? מסכן, אתה יודע, הוא דיבר איתי בטלפון, אחי, התחלתי לבכות, לבכות, לבכות. אומר לי רבי חיים, אני כל כך רוצה להניח תפילין, אני לא יכול להניח תפילין בגלל החיתול וזה, אסור להניח תפילין, אתם יודעים צדיקים שאדם יש לו דברים לא טובים וזה. קרא לי את הלב, מה הוא אומר לי? תראה מה זה צדיק, כפיר, תראה מה זה צדיק מפחיד. יש לי איזה מוקלט, אני אשמע לך, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, לפני שבוע אמרת לי שלא רוצה את הכסף לאברכים שלך וזה. אמר לי, כאב לי, היום בבוקר אמרתי לאלוקים, אלוקים, תביא לי עוד צער. אמרתי לו, מה? תביא לי עוד צער, שאני אצטער עוד. עוד דברים קשים, אבל תעזור לרבי חיים אלוש. תשמע, יש לי איזה פעם מוגל, שמה איזה אתה בוחר? אבל כתבתי לרב, מה פתאום? חס ושלום, אני לא מזכיר, מה פתאום? למה אתה אומר את זה? אני אסתדר, מה אני? אומר לי, לא, אתה בן שלי. אומר לי, כל בן אדם שהולך ועושה שיעור תורה לעם ישראל, מחלק להם ספר דברים, מאיר להם, יורד אליהם, זה טעם שלי, כך אומר לי. אומר לי, רבי חיים, אני מוכן למות, לא רק בשבילך, כל יהודי שיש לו בעיה, תגיד להם, רבי יהושע פינטו מוכן עכשיו למסור את החיים למות עכשיו. כמעט, אתה שומע דיבורים שמזעזעים אותך. אתה אומר, איפה האדם הזה חי? באיזה עולם הוא חי הבן אדם הזה? בגלל זה צדיקים, החידושים של התורה שלו, כשאתה פותח את הספר של הרב, הבאתי לכם פה, אתם רואים את הספרונים הקטנים האלה? מה כתוב למעלה? שוט. מה זה שוט? שוט זה שאלות ותשובות של הריף. הריף זה השתבות, רבי יהושיהו פינטו. פה יש שאלות שאנשים שואלים אותו בוואטסאפ, שאלות ותשובות של הרב, דברים אתה מתבלבל, שאלות על הקורונה, על פרנסה, על אנשים שבגיל 40 בלי זיווג, על אישה שלא מצליחה להיקלט, כל השאלות שיש בעולם. ברוך השם, יהודים צדיקים מאשקלון עשו על זה עבודה, הבאתי לכם פה איזה 1,000 קונטרס אמיתי, אני אעשה כמה שיעורים, חלק את זה, אבל בקיצורם של דברים, תדעו אחים יקרים,
שמי שמחובר לשדה כזה, זה אי אפשר להבין בלי עין הרע, בלי עין הרע, בלי עין הרע, איזה הצלחה תהיה לו, איזה ברכה, איזה שפע, איזה ניסים. אני רואה ניסים, איך אתה אומר? ניסים, ניסים, ניסים. אני אומר את זה לתלמידים שלי. הם באים אומרים לי, רבי חיים, וואלה, מה בירכת קרה? מה אמרת קבדל? פה, אני לוקח את הגדולה לעצמי, שאני לא יצא שקרן בעולם העליון. לא מוכן, לא מתאים, אחי. לא מתאים שאני אעמוד מול הקדוש ברוך הוא, ויגיד לי, בואו לפה, חתיכת שקרן, תעמוד פה. אז אני אומר, פה מול הצופים בבית, אין לי שום כוחות, שום כלום. הכל זה מזה, אתם רואים? זה מהרב שלי. כי אני דבוק בו באמת. אז נכון, עוברים ניסים דרכי, חופשי. אבל זה לא ממני, אתה רואה? זה, איך הרב אמר לי? רבי חיים, תסתכל למעלה, כך אומר לי, תראה אותי מעליך. כך אמר לי. אמר לי, אני המטריה שלך. איפה שלא תדרך. כל בן אדם אמר לי, שדברך בפה, תדע, אני אומר אמן ראשון, אמר לי, ובבסל עליו השלום נמצא בצד ימין שלך, סבא שלי. ורבי חיים פינקו עליו השלום מסבירה בצד שמאל. כל מה שתאמר על הפה, הם אומרים אמן. ומי שהתעסק איתך אמר לי, אוי ואבוי לחיים שלו. ככה אמר לי, זה המילים, השם עדי במרום. לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש. ואני רואה את זה, כפיר בעיניים דברים עזויים. עזויים לגמרי. אני אומר לו, שולח לי בוואטסאפ. תראו, הרב, אתה לא מאמין, בא אליי בן אדם. פלוני אלמוני, מהעירייה, אמר לי כך, רוצה לעשות כך, כך, כך. נו, רבי חיים, תראו, לא יודע, פתאום. קיבל איזה פחד. תיק ברקן נעלם. בלילה, וואטסאפים, מגילות אסתר, מחילה כבוד הרב, סליחה, מחילה. תראו, מחרתי לך, לא קרה כלום, לא, לא יכול לישון בלילה, יש לי חרדות, יש לי עניינים. תראו, הרב, מה זה? מה אומר לי הבא, צדיק פה? אומר לי, רבי חיים, מה אתה חושב? האבות שלי, הם הולכים גם איתך. הוא צייר אותך, אמרת לו את האמת, כן. הוא רצה לסגור את הישיבה, אמרת לו, מצאים? בא לי בכל מיני סיפורים, אין לך פה אישור, הוא לא יודע, מחפה אש, אמר לי, לא יודע, פרזים, בגבולים, לא יודע שאתה פרזים, אתה ראש ברזייה בחוץ, לך תשתם אותם בברזייה. מה אתה רוצה ממני? לא הבנתי. עשה רעש, בהם שרירים גדולים. תאמר לי, לכם איתו? אחרי זה בלילה, כנראה, באו אליו כל השדים פה, מאלת. אלו שכפיר עוד לא שדרג, עוד לא עשו אותם של גימלים. אלו, רצו אליו, כפיר בלילה, תנו לו כמה, שלח לי מגילת אסתר, כפיר. סליחה, מכינה, אמרתי לו, מכלו לך, רבי חיים לא יאמר. אמרתי לרב, מה זה? הצדיק אמר לי, רבי חיים, מה שאתה לא רואה, זה לא אומר שלא קיים. אז תראו מה הצדיק הזה, הקדוש הזה, זכותו תגן בעדנו, אמן. בזכותו יפתח השם לכולם פה צרו הטוב. וגם לאלון הצדיק, בן בריג'יט וכל השותפים במקום הזה, אני לא זוכר את השמות, השם ייתן להם ישועה גדולה מן השמיים. זה צריך להתחתן, זה נווה קוראים לו? עם הכחול, עם הזה, כן. נווה צדיק, בזכות רבי יהושע פינטו הרב שלי, בעזרת השם יתברך, 3 חודשים, היום אתה נשוי. אם לא תזמין אותי, אני בא אליך עם כפיר ועם יריב ביחד, תיזהר. תשמעו מה זה. מה אומר הרב? אומר רבי יהושע הצדיק, מה הדבר שצריך הכי הרבה להיזהר ממנו, צדיקים? יש לנו תנא באבות, התנא באבות אומר, רבי אליעזר הכפר אומר, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. 3 דברים, קנאה, תאווה וכבוד. 3 הדברים האלו מה עושים? מוציאים את האדם מן העולם. למה כתוב מוציאים את האדם מן העולם? תאמר לי, הקנאה, התאווה והכבוד לוקחים לאדם את העולם הבא, לא? מה זה מוציאים את האדם מן העולם? אני מכיר פה מלא אנשים חיים, כל האנשים שלא קרובים מאלוקים, מה תגיד שאין להם קנאה? למה אין להם תאווה? למה אין להם כבוד? הם חיים את הכבוד ואת התאוות חופשי. אני לא רואה שהם מוציאים מן העולם, הם פה. מה הכוונה? מה הכוונה של רבי אליעזר הכפר, שהקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם? מה הכוונה? כפיר, מה הכוונה, צדיק? הם נמצאים פה, הנה תראו אותו פה, ההוא אחראי שם על הבית מלון, והוא שם למטה יש לו ג'טסקי, והוא יש לו קניון, יש להם קנאה, וואלה, מפה ללפלן. ותאוות, מפה לסוף העולם בחזרה. יריב מכיר אותם טוב. דבר עם יריב, יכיר לך אותם.
מכיר הרבה אנשים, מכיר יזמים, אדריכלים, כל מיני מבולבלים למיניהם. קנאה, תאווה וכבוד יש להם? בטח שיש להם. אז כתוב שהם מוציאים את האדם מן העולם. לא נכון, מה אתה רואה? יש לו מרצדס, יש לו פה שבונות של... יש לו פה מלא דברים. איך הוא יוצא מן העולם? זה רק אבי יכול לענות. אבי, רק אתה יכול לענות על זה צדיק. איך יוצא מן העולם צדיק? קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם? זה לא נכון, מחילה. תאמר לי! רבי חיים, מי שיש לו קנאה, תאווה וכבוד, אין לו עולם הבא. אני זורם איתך. אבל אל תאמר לי שאין לו את העולם הזה. איך כולם נופלים ביצר הרע? כולם רוצים אחרי העולם הזה. אז איך התנא אומר שקנאה, תאווה וכבוד מוציאים אותך מן העולם? לא נכון. לא נכון, הפוך. אבל כתוב מן העולם. לא, תפיר, אם זה היה ככה אתה צודק. לא, זה העולם הזה אחי. זה אני לא מבין. מה התשובה? צ'רלי, מה אתה אומר? וחצי, מה אתה אומר? זה קשה, אה? קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מבחינה, איזה, מה אתה מדבר בך? אבי? אבי, לא עשיתי לך עם הרבה זמן כבר אני ואתה, אתה יודע. מה יהיה בסוף? הוא מציע, אה? יאללה, בוא נעשה לחיים. אם אתה לא עונה תשובה עכשיו, כל המאזינים פה צופים פה, יש פה אלפים רואים אותך עכשיו. הם רוצים לדעת, איך יכול להיות שהקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, וזה בדיוק הפוך מה שאנחנו רואים. אה? אתה, מה אתה עושה בו? זה אתה. מי איתי לך לבוא בכלל? אני? באת על דעת עצמך, אני איתך לך לנסוע לרשבי. לא, לא. אחרי זה. שים אותו בפאוש. מה אתה אומר, אבי? שמור איזה תשובה, צדיקים, כמה היא אמיתית. אבי, תם זמנך. קח עוד 10 שניות. תשמור כמה התשובה הזאת היא אמיתית, כל אחד מרגיש אותה. לא יודע. אומר רבי איזה הכפה, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אומר רבי איזה הכפה, אדם שרודף בעולם הזה, אחרי הכבוד, אדם שרודף בעולם הזה, אחרי כל התאוות של העולם הזה. אין לו את הזמן שהוא מקושר בפרעו, אין לו את הזמן שהוא מתפלל, אין לו את הזמן שהוא לומד תורה, אין לו צדיק מעליו שהוא מתייעץ איתו. שמקשר אותו לאלוקים, אין לו. אז מה הוא? הוא חי ב... אתה יודע, בסירחון של בחוץ. חי בדמיון, בעולם שנקרא נדמה לי. שם הוא חי. אז אולי מה? יש לו מסעדה, ואולי יש לו בחוץ מרצדס חדש, ואולי יש לו 2 נשים. אחת בונדינית גרה פה, וכושית גרה שם. אבל מבפנים אומר התנא, הוא לא חי בעולם, הוא גמור. כי הוא תמיד מקנה למה אין לי את מה שלעריב יש. למה אין לי את מה שיש לצ'רלי. הוא כל הזמן שנותנים לו 100, הוא רוצה 200. נותנים לו 200, 400. נתנו לך 400, תרגע, לא, עכשיו אני רוצה 800. נתנו לו קצת כבוד. הוא בצער, הוא בבאסה של החיים, בואנה, שאתי במסעדה, בואנה, לא מתביישים, אף אחד אמר לי שלום. הייתי במקום פלוני, כל החיים שלו זה אכילה, אכילה, אכילה. אומר התנא באבות, גם את העולם הזה אין לו. גם את העולם הזה אין לך, מותק. אדם שלו חי אמונה, ומבין שבמקומך, אתה רואה? יושיבוך. אם זה הכיסא שלי, אף אחד לא יכול לשבת פה. אם זה לא שלי, אני לא יכול לשבת פה. בכיסאך יושיבוך, בשמך יקראוך, ומשלך ייתנו לך. ייתנו לך מה שמגיע לך, מה ששייך לך. מה שהוא שלך, את זה תקבל. מה שלא שלך, ברס בן עינו לא תקבל. תחפור, תריב, תלכלך בוואטסאפ, תלך משפטים, בלגן.
לך למשטרה, תשתנקר על פלוני, לא משנה מה תעשה אחי, זה לא שלך. הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. מה היה לקורח שחלק על משה רבנו? מה קרה לו? כתוב שהוא קנאה בו. קנאה, מה קרה? יצא מן העולם. הפרשה הבאה, איזה פרשה זו צדיקים? חוקת. שם יש את הפטירה של מרים. מרים עליה השלום, בזכותה מה היה? היה את הבאר של המים. הצדיקים, המים, זה מסמל על מה, אתם יודעים? כתוב בספרי הזוהר שמים מסמנים על כוח התאווה. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אחרי הפרשה הזאת, חוקת, יש פרשה אחרי זה, בלק. בלק מה יש שם? בלעם. בלעם רודף אחרי מה? כבוד. פרשה הזאת זו קנאה, פרשה חוקת זה תאווה, ופרשה אחרי זה מה? זה הכבוד. שלושת הנקודות האלה, הוא אומר האדמו"ר, מוציאים אותך נשמה מן העולם, לא תוכל ליהנות. אתה רוצה ליהנות מן העולם הזה? אתה יודע מי נהנה? אה? אנחנו שרים בשבת קודש. מי עשיר ומי שמח בעולם הזה אורח, לא בחיל ולא בכוח, הממון יהיה לך מנה מנה, לא בחיל ולא בכוח, הממון יהיה לך סמח בני וחלקך, לא תיקח גם את שלך, סמח בני וחלקך, לא תיקח גם את שלך, השמחה תחייך, העולם לפניך, אמן אמן, השמחה תחייך, העולם לפניך. מי עשיר ומי שמח? לחיי לכם, אני זהו, לא מזכיר לי יותר. זה רק כאלה יכולים לדבר לנו. חבר'ה, מי עשיר ומי שמח בעולם הזה, מה? אורח, אתה מרגיש אורח? איזה אורח, אחי. איזה אורח, אנחנו נלחמים יום-יום בחוץ, על הפרנסה, על הכסף, על הבית. על החניה את נלחמת. השכן הלך בחניה? חוצפן הזה? אתה שואל, באינטרקום, שעה באינטרקום. הוא יורד למטה עם קרניים ארוכות, מוציא חרב של סמוראים. מה קרה? אתה אומר לו, תעוף לי מהחניה. חניה אנחנו לא יכולים לסבול. היום לא פה על ספסל היום. על ספסל? בחיית שערלי. נו, אתם מבינים איפה אנחנו נמצאים? אז איך נשמח? איך נחיה את האמת? איך נחיה את השם? איך נרגיש באמת בחיים האלו טוב? אנחנו נלחמים על, לא רוצה לומר על מה. אבל מה, מי עשיר ומי שמח בעולם הזה? אורח. מי שחי אורח בעולם הזה, כל הזמן שמחה, אחי. כל הזמן שמחה. על זה אמא שלי תמיד אתה אומרת לי, תהבל, תרבח. בחיית שערלי וחצי, מה אתם אומרים? על אמנו. חבר'ה לחיים, השם יפתח לכולם עוד שבוע טוב. תראו ברכה, שמחה ונחת. תזכו להתעורר לעבודתו יתברך. יהיה לכם אור גדול בזכות מורנו הרב, בזכות ספר דברים שהבאתי לכם. לחיים לחיים. לחיים, אדם שם לא גבר, אדם בורח, אין טוב, פוחד. הוא יודע שהוא נכנס, אנחנו גומרים עליו. לכן צדיקים, האדמו"ר שלח לנו היום בבוקר 27 דקות דבר תורה. הוא אמר צדיקים, מי שרוצה לעבור את הזמן הזה בטוב, את הזמן של יום הקורונה, תקשיבו טוב צדיקים. בפרט עכשיו, תמוז ואב, חבר'ה, תמוז ואב, איזה זמן השם ישמור ויציל אתכם ואת כל עם ישראל. איזה זמן זה השם ישמור. תמוז ואב, כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל אני חייב להפחיד אתכם קצת. הגמרא אומרת
שמי י' ז' בתמוז, עוד כמה זמן זה? שבועיים. מי י' ז' בתמוז ועד תשעה באב, יש מלאך שד, קוראים לו כתב מרירי. תקשיבו טוב. הוא נמצא משעה 10 בבוקר, תקשיבו טוב, אני אומר לכם, חבר'ה, אני אומר לכם, כתוב בגמרא, וזו ההלכה שנפסקה בשולחן ערוך, והאדמו"ר רבי יאשיהו פינטו הצדיק דיבר על זה ברמיים האלה, ואני אומר לכם את זה עכשיו, שתדעו מעכשיו איך להיזהר בפרט עם הילדים שלכם וממה. תקשיבו טוב, יש מלאך, קוראים לו כתב מרירי. איפה פירח? מה יש לך, אתה עוד פעם אתה? אני כל אלו... או, לא, אף אחד לא יבח. חבר'ה, מי שבורח כפיר מגיע אליו הבית צדיקים, זה לא נעים, בדוק. אם הוא יושב עליך, זה הרגשה לא נעימה. השם ישמח אותך, כפיר. צדיק, אתה אוהב תורה, השם העיר לך את החיים, שמע. שמע מה אדמו"ר אומר. יש מלאך, מה זה אדמו"ר? זה כתוב בגמרא, אדמו"ר מביא את זה. מלאך שנקרא כתב מרירי. לא עליכם ולא על עם ישראל. הוא נמצא מתי? מי"ז בתמוז, זה עוד שבועיים חבר'ה, עד תשעה באב. מתי הוא שולט? מ-10 בבוקר עד 4 אחר הצהריים. כמה שעות זה? 6. מי אמר 6 מהר? ודאי לא מאלת, מי שאמר את זה. כי השאר תרדמו אחי. 6 שעות! איפה הוא נמצא? שעה לי וחצי, איפה הוא נמצא? אבל איפה? שימו לב, כתוב בגמרא שהוא נמצא, תראו זה פלא, איפה הוא נמצא? בין חמה... יפה, בין חמה לצל. סתם דוגמה, שימו לב. עכשיו אתם רואים נגיד שזה השמש, אתם רואים את השמש? איפה אני עומד עכשיו? אני עומד בצל? כן או לא? ברגע שאני עומד פה, תסתכלו ככה, זה המקום, בכל מקום. בין חמה לצל נמצא הכתב המרירי משעה 10 בבוקר עד שעה 4 אחר הצהריים. שואלת הגמרא, זה המלאך הזה, מה הוא? אומרת הגמרא, מלאך מזיק הוא. זה שינדלת מזיק. הוא אחראי לו עליכם על ההריגה. הוא הורג. לכן תראו הלכה מפחידה. בשולחן ערוך כתוב שמי זמן י"ז בתמוז עד תשעה באב, אם האבא רוצה לחנך את הבן שלו, לחנך אותו, לפעמים נותן לו איזה פליק, איזה מכה על היד, לא ייתן לו בזמן הזה, שום פליק. למה? כי אם ייתן מכה קטנה, המלאך יחביא על היד של האבא ותצא מכה גדולה וינזק הילד. חבר'ה, זה הלכה שולחן ערוך, לכן הביא את זה הגאון הרב עובדיה יוסף בהלכות שלו, לכן הרב עובדיה יוסף, הרב דוד יוסף, הבן איש חי, כל הגדולים, הביאו את מה שאמרתי לכם עכשיו להלכה. הוא אומר רבי יאשיהו פינטו הצדיק, מה יעשה האדם? ימתיק. ימתיק את הזמן הזה. איך ממתיקים את הזמן הזה? הדבר הראשון זה לדבר טוב על כולם. זה הדבר הראשון. תקפיד להוציא מהפה, תקפידי להוציא מהפה רק טוב. זה א', רק טוב. גם שאתה על הפנים, תאמר טוב. ב', מדברים איתך בטלפון. מדברים איתך פה, במסעדה, לא יודע איפה. אתה רואה שהבעלים מתחילים אותך למקומות לא טובים? אל תעשה חשבון, גבר, תחתוך. נשמה, לא רוצה לשמוע, שחרר. אל תיתן לאף אחד להפיל אותך בדיבורים הלא טובים. אל תיתן, אל תיתן. אתם יודעים, היה איזה סיפור. לא תבינו מה זה דיבור. אספר לכם סיפור מה זה דיבור, אתם רוצים לשמוע או לא? כן או לא? אספר לכם סיפור, אבל תתרכזו, בסדר? שימו לב, מה זה פה של בן אדם? סיפור אמיתי, מה שאני מספר לכם זה לא איזה חרטוטים. סיפור אמיתי שקרה פה בארץ ישראל לפני 17 שנה בדיוק. לבן אדם שהוא רב גדול בעם ישראל, תלמיד חכם עצום ואיש חינוך בין הגדולים בעולם. איש חינוך הפשט שיש לו תחת הידיים למעלה מ-50 מוסדות בארץ ובעולם. שים לב, קוראים ליהודי הצדיק הזה רבי אברהם. הוא מספר על עצמו שהוא היה בתחילת הדרך שלו בחיים בתור איש חינוך באחת הישיבות בבני ברק, הוא מאוד הצליח, לקחו אותו גם לירושלים,
משם הוא התחיל לפתוח מקומות, הוא הגיע למציאות כזאת צדיקים, שבשביל להזמין אותו, צריך לקבוע מראש תור 10 חודש. אתה מבין איפה הבן אדם הגיע? אתה לא איפה הוא הגיע, ותראה בסוף לאן הוא הגיע. הוא אומר, הייתי טס, ארצות הברית, ארגנטינה, כל הקהילות, פנמה, ברוקלין, מיאמי, כל מקום שהוא מגיע, עזוב שהכל משולם מראש, כן? הוא רק פותח את הפה, זה לא רק תלמידים, הוא מדבר עם 1,000 איש, 2,000 משקל. הוא היה מדבר עם הרבנים והמורים הגדולים, הוא היה מלמד אותם את דרכי החינוך. תשמעו מה קרה עם היהודי הזה. הוא מספר שהיה לו, בישיבה אצלו, בכיתה י' בערך כיתה י' נגיד, היה שם איזה ילד, קראו לו שלמה. הילד הזה היה אנכים יקרים עם הרבה קשיים. הרבה קשיים, הרבה בעיות של ריכוז, הרבה דברים לא הכי טובים. והוא ניסה לעשות איתו עבודה, לעזור פעם, פעמיים, 3, 4, 5. היה קשה מאוד לעזור לילד הזה. על כל פנים צדיקים, הילד הזה אחרי כמה פעמים, שהוא נכנס כזה לדיכאון, הילד. הוא כל פעם היה אומר לרב, הרב תעזור לי, הרב זה, הרב פה, הרב שם. עכשיו הוא היה לו מלא אנשים, אתה מבין? הוא מוסמן 1,001 מקומות, הוא לא יכל לפנות לו את הזמן, מה שנקרא. הוא ניסה לעזור לו כמה פעמים, זה לא הלך. אחים יקרים, הגיע סוף שנה, הילד לא חזר חזרה לבית ספר. כיתה י' א' כאילו. הרב התחיל את כיתה י' א', אותו רבי אברהם המוכשר, האינטלקטואל הגדול, איש החינוך הענק. הוא היה, אמר להם, תגידו לי איפה שלמה התלמיד? אמרו לו הילדים, שלמה עזב את הבית ספר, הוא הלך בית ספר אחר. טוב, בית ספר אחר, בית ספר אחר. עבר חודש, חודשיים, 3, 4, 5. יום אחד, הוא רואה את השלמה הזה, אצלו, הוא מסתכל מהחדר מורים מהזכוכית, הוא רואה אותו בא מהכביש, הוא נכנס ג'ינס, חולצה פתוחה, איזה כובע טמבל על הראש, בגדים כאלו, אתה יודע, נכנס פנימה, עכשיו הוא היה אצלו בישיבה, היה לבוא שברך, חליפה, כובע, אתה מבין? פתאום הוא רואה אותו, אני על הפנים. אמר, מה זה, מה קרה איתו? כנראה צלה לילד. טוב, לא הבין מה קורה. הוא מסתכל מלמעלה, הוא קולט אותו, מחלק הזמנות. תשמעו כמה פה של בן אדם, כמה צריך להיזהר. צדיק, צדיק, יריב, קרא לו. בוא תדרוש במקומי. אתה שאתה שותק או שאני בא אליך, אחי? לא, אמרתי לה, בתמוס, ג' בתמוס. ג' בתמוס, אז כנס ושתקבל אחת. יאללה, בואו, כנס. כנס, נשמה, כנס. תמזוג לו כסית, יאללה. ג' בתמוס של הרבי בחב"ד, אחי. מה, אתה רוצה ללמד אותנו? אני עשיתי וואלה הרבי בחב"ד לפני שבאתי לפה. היום הייתה ישועה גדולה בבית הכנסת, שאחד מהמתפללים עשו פדיון נפש, ולאחיו היה בתאונת דרכים, פשע, וממש באותו רגע שהוא התפלל בזכות הרבי, בים של הרבי, פוס. קיבלו סרטון. אנחנו מראים לחיים עכשיו לכבוד הרבי מחב"ד. זכותו תגן בעדנו, אמן. יהיה ישועה, ברכה ועזרה, איך הוא ממך, אתה? יצחק כהן. יצחק כהן, אשר יפתח לך בצרוה טוב. חיים לחיים. שמת לך שלום בית אמיתי, בזכות הרבי מחב"ד. אמן, צדיק, תשב איתנו. שמו איזה מהלך. המורה ירד למטה צדיקים, הוא קורא לו, אומר לו, שלמה, בוא. הוא עומד מול התלמיד, מול המורה, אני, הראש למטה, חולצה פתוחה, ג'ינס, אתה יודע, כובע טמבל, קלט אותו. אמר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, הרב, הוא מחייך. הרב, אני מתחתן. הוציא הזמנות, תראו כמה צריך להיזהר. הוציא הזמנות, הרב, אני מתחתן. הרב, כאילו, תגיד לי מזל טוב. אמר לו, זה מה באת? אמר לו, הרב, זה כל החברים שלי. באתי להזמין אותם. אמר לו, איזה להזמין אותם? אתה מקולקל. ירדת מהיהדות. ירדת מהדת. הקיץ זה הרב, וצהל, הפצצות. מול כל הילדים, החברים. מה אתה בא לפה בכלל? אני אשמין לך משטרה, לקח כל המעטפות
זרק לו אותם מאחורי הגדר, אמר לו, אוף לי פה, אוף. ביזה אותו, ביזהות של החיים, צדיקים. תשמעו, סיפור אמיתי, חבר'ה. סיפר לי את הסיפור הזה במעט, לפני 9 שנים, אנשים בחרו. תשמעו מה זה, פחד פחדים, הסיפור הזה פחד. זה מקור ראשון הסיפור שמספר לכם, זה לא קראתי בעלון. מקור ראשון מספר לכם בסיפור. תשמע, משהו מפחיד. זרק אותו כפינימט. הילד, תראה, עף החוצה מהמקום, הרים את כל המטפות מהרצפה, לקח את הדברים, הלך. נגמר, הוא אמר לילדים, שאף בחלוף לחתונה שלו, הבנתם? הוא מקולקל, הוא טה, אף אחד לא הולך. מי שהולך אליו, לא חוזר לבית ספר. בסדר, נגמר הסרט, חבר'ה. עבר חודש, חודשיים, שלוש, הגיעה החתונה של הילד הזה, צדיקים. אף אחד מהבית ספר יריב לא הגיע. כפיר, עוד שנייה אני אומר אותך בצד, עם ידיים למעלה. כפיר, צב, צדיק, צב. אלון, אל תדאג מותק. אתה בסוף תקבל את הטיפול מותק. אחרי שאני גומר פה עם הסיפור, אני בא עליך, אחי יקר. אל תדאג. כל אחד יקבל את הטיפול פה באלת, עד הסוף. ומי שתעסק איתי בידיים, אני קורא לכפיר. אם זה בכסף, אני קורא ליריב. תגיד אמן, מה אכפת לך? מה אתה נקבל? תגיד לו אמן. יריב מגיע לו שיהיה לו הרבה כסף, בלי השם. הוא עוזר לישיבה, אשתו הצדיקה עוזרת לישיבה, השם ייתן להם שפע גדול. תשמעו מה זה פחד פחדים. הגיע החתונה של הבן אדם, ההוא חתן, בוא נה, איפה החברים שלי? זה אחים שלו, תבינו. חבר'ה, בוא תבינו מה זה אצל החרדים. זה מגיל 3 ביחד, אתה מבין? זה כל הדרך ביחד. טוב. עבר מהמקרה הזה שנה, תשמע. הוא מספר, כל מה שאני מספר לכם, מספר האיש חינוך בעצמו. אותו אדם בא לסיפור. רבי אברהם קוראים לו, מספר, אחרי שנה, אחרי שנה, הוא לא יודע מה קרה עם ההוא בכלל, לא בראש לו בכלל. הוא נוסע ארצות הברית, חוזר, אתה יודע, עושה מהלכים. הוא קבל טלפון, יום שישי בבוקר, מלא שיחות, הוא לא עונה. שיחות, זה אמר, ריבון העולמי. עירים, הלו. הרב, שומע איזה אישה, הרב, אל תנתק, הרב, תעזור לי. עכשיו תעזור לי, הרב, אל תנתק. אמר לה, גברת, מה צריכה? אמר לו, תשמע, אתה הרב, רבי אברהם, כך וכך. אמר לה, כן, זה אני. מה צריכה? אמר לו, תשמע, יש לי בן, שהבן הזה בן 20, והוא דיסלקטי. קשה לו לקרוא, וקשה לו לכתוב. והוא פעם היה בישיבות, הרבה שנים, ובגלל הדיסלקציה הזאת הוא ירד ונחלש והעיפו אותו מהישיבה. אמר לגברת, אז מה את רוצה ממני? תקשיבו טוב. אז היא אמרה לו, בבקשה כבוד הרב, אני יודעת שהרב הוא בן אדם מיוחד מאוד מאוד מאוד. אני בדקתי, וזה אמת חבר'ה. הוא יכול להציל אותו ויש לרב שיטה איך ללמד אנשים כאלה עם דיסלקציה. בבקשה הרב, אני מוכנה לשלם לעבוד כל היום בשטיפה של בניינים, לשלם לרב כל סכום שיגיד. רק תלמד את הבן שלי פעמיים בשבוע כדי שלא יזרקו אותו מהישיבה, הוא יהיה חילוני, ומה יהיה איתו? גברת, תגידי, על מה מדברת? אני לא יכול. אני לא יכול. אני נוסע, אני טס, אני הולך, אני יכול, לא יכול, גברת, מחילה, ניתק. הוא מספר, צדיקים, עבר שבוע. הגיע יום שישי, הוא קורא שניים, נקרא אחת, תרגו עוד פעם הטלפון, אתה מצלצל בלי הפסק. הלו, מי זאת ההיא? ואותה רב, בבקשה תנתק, זאת אני. כן גברת, אמרתי לך גברת, לכי לעירייה, לכי לעזרה סוציאלית, לכי לחינוך מיוחד, לכי, אתה יודע, למי כאילו שכנעו אותי. אבל כבוד הרב, אני כבר הלכתי, כבוד הרב, תשמע אותי הרב. אני 3 שנים סובלת, בבקשה הרב, שעה אחת בשבוע! אחת! אמר לה, אני לא יכול, אל תתקשרי לפה יותר. בום, ניתק. שמעו את העולם הזה. יריב, עוד דיבור אחד, נשמה, יריב, עוד דיבור, אתה שותה בקבוק. נסה אותי בזה. אתה יודע, אבי ניסה אותי, זרקתי לו בריכה. אמרתי לו, יש לך מזל שאין בריכה פה ליד האלון במסעדה. אם היה בריכה, זרוק אותו לבריכה. זה המזל שלו. איפה הוא ברח? היינו פה. אל תדאג, אני מסדר לך משהו חזק.
למה לכפיר יש בריכה אחי, אני יודע, וואלה אישי. תשמע את הסיפור הזה כמו שהוא מביא. עבר שבוע חבר'ה, יום שישי הגיע, שוב פעם טלפון. הוא מרים את מי, ההיא, ההיא. היא בוכה. עוד הרב, אין לי אף אחד בעולם, אני אלמנה. אין לי בעל, יש לי רק את הילד הזה, ועוד ילד. ואם אתה לא תעזור, אתה יודע, הילד הזה ילך לטמיון. היא צעקה לו בטלפון ואמרה לו, אל תעמוד על דם רעיך. אל תעמוד על דם רעיך. אתה יכול לעזור, אתה לא עוזר, אתה עובר עליו מהתורה חמור. אל תעמוד על דם רעיך. אתה יכול לעזור, למה אתה לא עוזר? הוא ניתק לה בפנים. חבר'ה, נגמר הסיפור עם הטלפון, תקשיבו טוב. הוא מספר, אברהם, מספר. הוא אומר, אברהם, צדיקים, שנה. הכל טוב בחיים. פרחה, כסף, מטוסים, טס, חוזר, כל מקום שהוא מגיע, כריזמת, מדבר. תחשבו שהיו יושבים אצלו בדרשות, בקולסאום, 5,000 רק מורים ומרצים. אז עוד ילדים, ילדים יכולים להביא 100,000. המורים והמרצים של העולם באים לקבל את האסכולה של החינוך ברבי אברהם. ככה זה היה, חבר'ה. חבר'ה, בלי שום מוזמן אני מספר לכם. אני מקצר לכם את הסיפור, זה ארוך. תשמעו מה זה, הוא מספר, עבר 5 שנים, הכל טוב. יש לו וילה, נגיד, בבני ברק, יש לו 2 מכוניות, סודר. יש לו בית בברוקלין, יש לו בית במיאמי, וקנו לו, עשו לו, אתה יודע, הכל מסודר, יש לו אישה טובה, הכל סבבה. לילה אחד, אחים יקרים, הוא יוצא לכנס בחיפה, יריב, חורף. חורף, ינואר, הוא נוסע לכנס בחיפה. מתי היה הכנס? מוצא שבת, 22:00. הוא מגיע לכנס, מחכים לו שמה 3,000 רבנים ומורים חשובים מאוד מהדרג הגדול לשמוע עצות בחינוך. הבן אדם דורש להם שעתיים. נגמר, כולם אומרים לו יישר כוח עצום. 24:00 צדיקים, הבן אדם עולה על האוטו וחוזר חזרה עליה לבני ברק. כל הדרך גשם. גשם, גשם, גשם. הוא ישן צהריים טוב בשבת. הוא ערני, ברוך השם. הכל טוב. לקח איתו בן אדם, לומד לתורה בדרך. הוא לא כך סיכונים. הכל סבבה. עברו כמה שעות, מגיעים לאן? לבני ברק. הכל טוב. הוא מוריד את הבחורצ'יק איפה שצריך. הוא נוסע בנסים טוב בבני ברק, זהו, הגיע לבית, 3:00 בבוקר, זהו. הוא מכלה את האוטו, בא לצאת מהאוטו, גשמים, מה זה חזקים. אז הוא אומר, אני אמתין, אתה יודע, 2-3 דקות, הגשם ייפסק, אני אוכל להגיע לבית, לפתח של הבית. צדיקים, הוא יוצא החוצה ככה, הוא רואה שיש רק טפטופים כאלה, הכל היה שלומיות, הוא ככה רס ככה במהירות, הוא מגיע למקום של כניסה של הבית מלמטה, איפה שהגרש, הוא עושה ככה סיבובית כזאת בהירה, הוא מחליק, מתפוך, בום, על הגב, מקבל את ה... לא עלינו, את המדרכה לגב, נשבר לו הגן הירחיים, תקשיבו טוב. 3:30 בבוקר, מהעוצמה של הכאב, כפיר, הוא מתעלף. איך הוא מתעלף? בתוך שלולית, בפתח הבית שלו, 3:30 בבוקר, בני ברק. הוא מספר, הוא היה זרוק שם בתוך השלולית בעילפון, בעיבוד הכרה, 45 דקות. ירד בן אדם באמצע הלילה, מאחד השכונות ממול בבניינים, עבר ליד המקום, הוא קולט מהצד נעל, ככה נעל, עכשיו נעל, סתם נעל. הוא עובר, רואה בן אדם זרוק. קלט משהו לא בסדר, הרים את הבן אדם, טק טק, אמבולנס עניינים, קיצורו של עניין, העלו אותו באמבולנס. צדיקים נשמעו מה זה, פחד חדים. לקחו אותו באמבולנס, אחים יקרים, ככה הוא מספר, חבר'ה, סיפור אותנטי, אמיתי, יש לי פרטים, הכל של הבן אדם. תשמע את העולם הזה כפיר, כמה בן אדם בעולם הזה צריך להיזהר. שאלה וחצי, חזרתם אלינו, וואי, זה יופי, תכנסו, יאללה. ולא באמת עליה כבר בחיים. אייל, אם אתה הולך, אתה מסתכל, אחי, תזהר.
תשמע את הסיפור עד הסוף, תראה את אבי זה טוב, הוא לא זז לו כלום. בואו לא עשה איתי כוסים, אל תדאג, בסוף אנחנו נטפל פה. תשמעו מה זה, השתפך שמו של המלך. הוא נכנס בית חולים, הוא מתעורר צדיקים, כמה שעות אחרי, הוא אומר, ניגש אליו פרופסור, אומר לו, שלום, מה השם שלך? אומר לו, אברהם, אתה בהכרה? אומר לו, כן. אתה יודע מה קרה לך? אומר לו, כן, אני החלקתי. בהכרה? אומר לו, תקשיב, אתה מרגיש את הרגליים? אומר לו, לא. לא עלינו ולא על ישראל, חבר'ה. אתה מרגיש פה? לא. פה? לא. פה? לא. תוקר אותו בחתים, כמו. מהטבור ולמטה, אין בן אדם, חבר'ה. הוא מתחיל להקל. הוא מתחיל לזכור, תכנס ללחץ. פרופסור אומר, תירגע, תירגע, אתה הולך לעבור ניתוח. תוך כמה שעות, מסובך מאוד. ניתוח של תפר באגן הירכיים זה מסובך מאוד, אבל יש אלוקים בשמיים. אני יודע שאתה אדם חשוב, הוא אומר לו, מאוד, שמלא נשמות קשורות בך, רבנים, אנשים וכולי, השם יעזור. צדיקים ירוץ עם כמה פרופסורים מומחים, בלילה נקבע מועד ניתוח. ניתחו אותו. 11 שעות ניתוח, חבר'ה. אחרי הניתוח 11 שעות, הוא היה בחדר התאוששות 3 ימים. אני מקצר לכם את הכל. הוא קם בחדר התאוששות, הפרופסור ניגש אליו, איך אתה מרגיש? הוא אומר, אני לא מרגיש כלום, ככה הוא אומר. כאילו מהחזה ולמטה, לא עלינו, לא מרגיש. אמרנו טוב, זה הזריקות, העניינים, נמתין. ממתינים הכי מקרים שבוע. עושים לו פיזיותרפיה ברגליים, בעניינים, הבן אדם לא מרגיש כלום. שבוע, שבועיים, בדיקות, עוד פרופסור, עוד פרופסור, בדיקות חומרים, כניסה, ביופסיה, עולם על הבן אדם. כל זה צדיקים הוא כותב במכתב אישי. מה שאני אקריא לכם, זה מכתב שכותב בדמעות לרב שלו הגדול, שיפרסם לעולם מה קרה לו. שמעו מה זה. הוא אומר, אחר חודש הבנתי ועמדתי מול מציאות אחרת, אני נכה לכל החיים. ניסו להציל אותו בניתוח, זה לא צלח. הלך הבן אדם, חבר'ה, הלכו הרגליים, נגמר הסיפור. תשמע, זה בן אדם פעיל, פעלתן, אתה רואה אותי בלי עלי הסיפור הרבים, פי עשר אותו גדול מני. אדם חזק, אין רגליים, גבר. עכשיו אין רגליים, טיסות, עניינים. אשתו הייתה צדיקה, אישה מיוחדת, מעודדת אותו. רבי אברהם, הכל מהשם, רבי אברהם, אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא עושה, השם עושה לטובה, רבי אברהם תראה, ברוך השם, תראה כמה אנשים החזרת, כמה קרבת, כמה אנשים, תראה את הטוב, תראה את הטוב, הקיצר. הוא מספר, ניסיתי להתגבר, ככה הוא כותב, ניסיתי להתגבר על זה, לא הלך. יצאתי לדרשות, לקחו אותי, היו כבר אנשים שמסעים אותי, מרימים אותי, אתה מבין איך זה הולך? לוקחים אותו, הוא אומר, אתה בוא ולמטה, אין בן אדם. הוא ניסה, הוא המשיך, בוא נגיד, לא התייאש. ואז קיבלתי מכה שנייה, תקשיבו מה זה. אבל המכה השנייה גמרה אותי לגמרי. תשמע מה זה מפחיד. מפחיד. 3 שנים מהמקרה של הרגליים, שבת קודש. יום שישי בלילה, אשתו מתלוננת, אשתו. אשתו צעירה, צדיקים, בת 40. היא מתלוננת על כאבי ראש, אשתו. כאבי ראש, כאבי ראש. טוב, כאבי ראש, שבת. לא לוקחים כדורים על פי ההלכה, אבל אם זה מיגרנה שמביאה את הבן אדם למצב של שכיבה במיטה, כתוב בהלכה שמה, רבי מאיר, מותר לקחת כדורים, נכון צדיק? תקן אותי אם אני טועה, כן? אתה רואה איזה משה אני. והקדוש ברוך הוא אחד, כמה זה רוצה? אסתר, גבר. תמיד תהיה אפס, תחיתו. אבי, אתה איתי גבר? יארי, בעיות קשר בריכוז, אני רואה, אני אביא לך רטלין עכשיו, על המקום, אני אומר לך. אתה איתנו, תפיל ברח, השם ישמור, צריך. איפה הוא? איפה הוא? תקרא לו מיד. האורח, בבית אלי הברזה, אה?
תספר, תשאיר את האורח, שם חושב איתי. אז שיכנס! אז שיכנס! תשמעו מה זה פחד פחדים, צדיקים. הוא מספר שיום שישי גדול על כאב ראש. פדר הביא לה כדורים, ראה שוכבת. החמיר. בלילה הוא מודד לחום, בום, 41 מעלות. זה אדם שמגיע ל-40 מעלות מחללים עליו שבת. סכנת נפשות, צדיקים. טלפון אמבולנס. בום, בית חולים. הוא מגיע למוצ"ש. איפה אשתו? שואל איפה אשתי? במחלקה ההיא. הוא מגיע, הוא אומר, איפה פרופסורים? הוא אומר, בוא נערור, מה יש לכם? מה קרה? אין לה כלום. כולה כאב ראש. הוא עם המסכן עם הכיסא גלגלים, אתה יודע, הולך ככה. הולך, חוזר על זה, אף אחד לא מתייחס אליו בכלל. תהי, 11 בלילה, גורם. אחד הרופאים. הוא אומר לאחד הרופאים, אתה יכול להגיד לי מה קורה פה? אני בעלה, תגיד לי מה קורה פה, בסדר? הוא אמר לו, אני אוכל להגיד לך עוד חצי שעה. שנקבל תשובה של בדיקות. צדיקים, באחת בלילה הוא מקבל תצלום לפנים, לאשתו יש גידול סרטני בגזע המוח. תראה איזה מכות השם הציל אתכם ואת כל עם ישראל, השם ישמעו. הוא כותב בספר, הרגשתי, ככה הוא אומר, שלא רק רגליים אין לי, שזהו, חרב עליי עולמי, ואני לא מחזיק בעולם הזה אפילו עוד שבוע. פרצתי בבכי, אני שואל את הפרופסור, תגיד לי, זה אמיתי? הוא לא מאמין, אמר לו, זה אמיתי. בדקנו כל השבת, זה אמיתי, הוא אומר. ותקשיב טוב, הוא אומר לו, אין שום טיפול לגידול סרטני בגזע המוח. אין טיפול, אין. אנחנו נעשה הקרנה, הסיכויים, ככה אומר לו, שהקרנה תפעל על גזע המוח, תקשיב טוב, זה 0.5% ממאה. אתה שומע את הסיכונים? לא עלינו ולא על עם ישראל, שונאי ישראל על הערבים אמן. שמעו מה זה מפחיד. הוא מספר בקצרה, אני מקצר לכם תהליך, יש שם קטעים קשים בדרך. הוא עבר, בקיצור אני אומר לכם, חודש של גיהיני גיהינם. בסוף החודש, במוצאי שבת, היא נפטרה. מכה שנייה, אה? אבל מכה על הפנים. בת כמה היא הייתה? 40.5. עוד לא השלימה אפילו 41. השאירה מאחריה, השם יצילנו, 8 ילדים מתוקים מדבש, יתומים. לאבא, שיושב על כיסא, גלגלים. הוא מספר שהמעלומה הזאת נתנה לו אחת, הוא חזר חזרה לביתו אחרי שגמר את כל מסע הלוויה ולא עלינו וכו' וכו', לא נכנס אתכם לפינות. הוא הרים את הראש לשמיים בתוך הבית ואמר, הוא בנו שואלה, מה עשיתי? תגיד לי מה עשיתי, אבל מה עשיתי? הרי הגמרא אומרת, זה אדם שיודע ש"ס, חבר'ה, הגמרא אומרת מסכת ברכות, אין איסורים בלא חטא. יש לך איסורים? יש לך חטא, תזכי את עצמך. ואין מיטה, אדם מת, אין מיטה בלא אבון. מישהו לא הלכה מת, היה פה איזה אבון שגרם לו. והוא מדבר עם אלוקים עכשיו, אתה מבין? מה אתה רוצה בין? למה עשית את זה ככה? למה? והוא בוכה, בוכה. הילדים הגדולים שלו, מסביבו, בוכים איתו ביחד, סיפור. צער שלא יתואר. בהלוויה הזאת היה אלפים בני אדם, כי חיבבו אותו, חבר'ה. הרי הוא מוכר, חבר'ה, הוא מוכר בכל העולם. היהודי הזה מוכר, כולם חיבבו אותו. תשמעו מה זה פחד פחדים. הוא מספר, הוא גמר את החודש צדיקים, ואז התחילו חזרה טלפונים. כבוד הרב יגיע לאן, לארגנטינה, שבוע, סמינרים. עם כך וכך אנשים, כבוד הרב יגיע לפה. הוא אומר, כל מי שמתקשר, הוא מנתק. ככה. שלחו להם אנשים בבית, לא מוותרים עליו. זה בן אדם עם שכל, חבר'ה. זה בן אדם עם מידות. זה בן אדם עם אסכולה של חינוך. כל העתיד של החינוך קדימה נמצא אצל הבן אדם הזה, מה? אבל אחד פשוט. יש
שלחו לב אנשים, רבנים שידברו איתו. שום דבר, אף אחד לא יכול להזיז אותו סנטים. רבנים מדברים איתו. הוא אומר, אתה לא אומר לאחד הרבנים, ככה הוא כותב בספר. הוא אומר, פניתי, אחד הרבנים שפנה אליי, אמרתי לו, כבוד הרב, במקום לשכנע אותי שאני אלך לארגנטינה, שכנע אותי שיש אלוקים. אמר לו, סליחה? אמר לו, זה המחשבות שיש לי. והמכות. מרוב מכות? צדיקים. מרוב מכות הוא לא יכל לעמוד בזה, אתה מבין? ואז הוא מספר שהוא נכנס לחמש שנים של מציאות, חבר'ה, שהוא נמצא לבד, לבד בעולם. את הילדים הקטנים הוא נתן לאחותו, שתטפל בהם. מי יטפל בהם? בן אדם אחר. הילדים הגדולים, צדיקים, הם נשואים, הם באו אליו חודש, חודשיים, שלוש, אבל בגלל שהוא הפך להיות בן אדם נרגן, אתם יודעים מה זה בן אדם נרגן? מה זה בן אדם נרגן? זה שמתלונן כל הזמן, אתה מכיר? קשה להיות בחברתו, נכון? חתכו ממנו. הוא אומר, אני מוצא את עצמי אחרי כמה שנים בבני ברק, בווילה, במיטה, לבד, עם תאילנדי, פיליפיני מהסוכנות שהביאו לי שהוא יהיה אחראי על, על החיתול שלי, ככה הוא אומר. על הקטנים והגדולים שלי, על המקלחת שלי. כל בוקר שאני קם, אני מתעלל את היום שקמתי ומבקש מאלוהים. תראה לאיזה מקום הוא הגיע. תראו לאיזה מקום הוא הגיע. כל בוקר אני קם, אני אומר לאלוהים, קח אותי כבר, קח אותי, ככה הוא. תראה לאן הגיע. חבר'ה, הבן אדם נמחק. גם עבור השנים, אף אחד כבר לא בא לבקר אותו. גם מי רוצה לדבר עם בן אדם שמדבר רק רע וכל זה מתלונן? חתכו ממנו כולם. עברו חמש שנים, הוא ככה הוא כותב בספר, הוא כותב, הייתי אומנם נושק לגיל החמישים, אבל הפנים שלי והזקן שלי והשערות ראשי היו נראים כמו אדם בן 90, מהמכות והסבל. יום אחד היה דפיקות בדלת, צלצול, 10 בבוקר, עכשיו תשמעו את הפצצה, חבר'ה, תשמעו את הפצצה. יום אחד ב10 בבוקר הוא מספר, צלצולים בדלת, אמרתי לפיליפיני, נפתח שם את הדלת. ואז הוא בא ואמר לי, יש בן אדם בא לבקר אותך. זה אדם צעיר, אולי תלמיד שלך. אמרתי לו, תכניס אותו. נכנס בן אדם הכי מקרים, כובע, חליפה, זקן, יש לו אור על הפנים של תורה. נראה איזה רב, צעיר, טוב. הוא מסתכל עליו, הוא רואה אותו במיטה שוכב, נראה ב100 בן אדם. הוא אומר לו, רבי אברהם? הוא אומר לו, כן, דבר. והוא לא פה ליער. הוא אומר לו, רק לה, אתה רבי אברהם? רק לה, מבחינה. אתה מנהל שתלמוד תורה כך, אתה. אמר לו, כן, אני, דבר. הוא עומד, הוא רוצה לדבר. הילד הזה, הצעיר הזה בן 28, מתחיל לבכות, מה זה בכי, אבל נחל. אז אומר לו רבי אברהם, אין לך על מה לבכות. אין לך על מה לבכות, דבר. אני בכיתי אבל יותר ממך. זה לא עוזר. הבכי לא עוזר. אין על מה לבכות. כאילו, בוא תגיד לי משהו, כאילו, דבר מה אתה רוצה, ואיך אומרים, שחרר אותי. ואז הוא אומר לו, אחים יקרים, תשמעו איזה דיבור, מפחיד. הוא אומר לו, אוי, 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 בבכי גדול. סליחה, כבוד הרב, סליחה, מכילה, מכילה, סליחה. הרב אומר לו, תחשוף את כל המכילות. אם אתה היית אחד מהתלמידים שלי, אולי פעם התחצפת עליי, אני מוכלתי לכולם כבר מזמן. אם בשביל זה באת, אז הנה הדלת, מחו לך, לך. אמר לו, נו, תמחה לי כבוד הרב. אמר לו, על מה אני מחה לך? אמר לו, על המצב שאתה נמצא בו, כבוד הרב. אמר לו, מה? על מה אתה מדבר? אמר לו, הרב, לא מזהר אותי? הוא מסתכל עליו, אמר לו, לא. אומר, תלמוד תורה, שנקרא אור מאיר. אתה זוכר, הרב? אמר לו, כן. הייתי כמה שנים בתלמוד תורה הזה, מה הבעיה? אמר לו, הרב, אני שלמה.
אני שלמה. אמרנו, שלמה? איזה שלמה? הרב, שלמה, הייתי איתך 4 שנים. בכיתה י' העיפו אותי מהבית ספר. בי"א, באתי לבית ספר יום אחד בצהריים ב-10 בבוקר עם העטפות להזמין את החברים שלי לאן? לחתונה. תשמעו משהו מפחיד. אתה זוכר אותי הרב? ההוא מתחיל לאט לאט להתעשת. הוא אומר, רק רגע. רק רגע. אתה שלמה משפחה כך וכך? אמרנו, כן, זה אני. אמרנו, איך? אתה נראה מישהו אחר. אמר לו הרב, תדע לך, אני רוצה להגיד לך משהו הרב. הרב, אני זרקו אותי מהבית ספר, ואני הלכתי, נכנסתי לבית ספר אחר, והתעליתי שם בתלמוד תורה במשך שנה, ולמדתי תורה והצלחתי, והכירו לי אישה, ובאתי לבנות את הבית, ונתנו לי איזה בית, כי אני אדם שאין לו, אין לו כסף, אני, אבא שלו נפטר, אמא שלי אלמנה, נתנו לי איזה בית, מסוים לשפץ אותו. ואני הייתי בזמן של השיפוצים של הבית, ובזמן של השיפוצים לקחתי את ההזמנות, ובאתי עם ההזמנות להזמין את החברים שלי, האחים שלי, שירקדו איתי בחתונה. השם יעזור להם שם, זה כנראה הכתף המרירי קפץ לצאת ההוא. תשמעו מה זה פחד פחדים. הוא אומר לה, אני באתי הרב לבית ספר להזמין את החברים שלי, אתה ביזית אותי כבוד הרב. אתה יצאת עליי מול כולם, ליאור. יצאת עליי מול כולם. ביזית אותי, אמרת לי, אתה מקולקל, אתה זה, אתה פה, אתה שם. זרקת לי את כל המעטפות. לאן? מאחורי הזה אמרת לי, תעוף מפה, להזמין לך משטרה. אתה זוכר כבוד הרב? הרב אמר לו, כן, אני זוכר. אבל אני ראיתי אותך גמור. אמר לו, לא הייתי גמור, כבוד הרב. אני באתי בתוך שיפוצים של הבית, שאני משפץ את הבית, שאיתו אני אמור להיות עם אשתי. אני הורדתי את החליפה, שמתי בגדים צ'ינס, רגיל של טייח מצפת הבית. אתה דנת אותי לפני הלבוש שלי. אתה זוכר עליו? ביזית אותי מול כל הכיתות שם, 100 איש. הוא היה בשוק. אמר לו הרב, באותו יום נכנס לי שנאה אליך בלב. תשמעו, זה סיפור אמיתי מפחיד. נכנס לי שנאה אליך בלב מוות. עברו 3 חודשים, הגיעה החתונה, אף אחד מהבית ספר, מהחברים לא בא אליי בגללך. בגלל שאתה אמרת להם שמי שיבוא, אתה תגרש אותו מהבית ספר. אני נמצא מתחת החופה עם 40 איש, אני בוכה. אלוקים, למה? אני חתן. מי ישמח אותי? אני לא מוכן לרבי אברהם לעולם אלוקים, תעניש אותו! ככה אמרתי אלוקים בחופה, בדמעות, ביום שהתחתנתי. ואז הוא פרץ בבכי, אמר לו, אוי ואבוי לחיים שלי, מה שביקשתי פגע בך. חבר'ה, זה סיפור אמיתי, אמיתי, שכתב אותו רבי אברהם בעצמו. תראה מה זה לפגוע בבן אדם. אתה לא יודע מי, מה אתה דן אנשים לפי הג'ינס? אם אני הייתי דן אנשים לפי ג'ינס, אף אחד לא היה פה. למה הייתי דורש? לאנשים החוץ עם פאות? מה זה אכלת הזאת? אתה יודע לך מה זה יהודי? אם הייתי דן אנשים לפי, לא יודע, מה שבחוץ שלהם, אם הייתי מדבר? הרב, אני, סליחה, הרב בחילה, הרב סליחה, הוא היה בשוק. אז הוא אמר לו, תשמע, הוא תלמיד חכם, רבי אברהם הזה. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, תשמע, הדברים לא פשוטים, מה שאמרת. הם לא פשוטים, אבל, מי אמר שזה זה? מי אמר שזה, מה שאתה אמרת, זה מה שקראתי? אמר לו, כבוד הרב, יש לי ראיה. יש לי הוכחה. אמר לו, מה הוכחה? אמר לו, כבוד הרב, אולי הרב זוכר, לפני 8 שנים, כל יום שישי הייתה מתקשרת איזו גברת. תשמעו, זה פצצה, תשמעו מה זה העולם הזה, חבר'ה, כמה צריך להיזהר ואבוי לנו. כבוד הרב, לפני 8 שנים הייתה מתקשרת גברת ביום שישי.
ומבקשת מהרב עזרה לגבי הבן שלה שסובל מדיסלקציה, הרב זוכר? הוא אומר לו, אני זוכר, הייתה אישה ממש שהכעיסה אותי, ממש, נתפסת, מתקשרת כל יום שישי 60 שיחות. אמר לו, כבוד הרב, מה היא ביקשה ממך? אמר לו, אמרה לי, תלמד את הבן שלי הגדול, לא יודע מה, הוא דיסלקטי, שלא יוציאו אותו מהישיבה, אני יכול ללמד את הבן שלי הגדול? אמרתי לה, אני בטיסות, אני בזה. אמר לו, כבוד הרב, כמה פעמים דיברת איתה? אמר לו, שלוש פעמים התקשרה אליי, פעם שלישית אמרתי, מכיר את הטלפון בפנים? אל תתקשרי לפה יותר. היא צעקה אליי החוצפנית הזאת ואמרה לי, אל תעמוד על דם רעך. אמר לו, כבוד הרב, אתה יודע מי זאת? אמר לו, לא. אמר לו, זאת אמא שלי. אמר לו, מה? אמר לו, זה אחי הגדול. כבוד הרב, זאת אמא שלי. וזה אחי הגדול. ואחי הגדול לפני 8 שנים עזב את הישיבה ועזב לחוץ לארץ והוא נסוע היום לגולה. ואמא שלי בכתה לך בטלפון, מה היא אמרה? תן לו שעה אחת בשבוע, מה אמרת לה? גברת, אל תקשרי פה יותר, בום, ניתקת. היא אמרה לך, אל תעמוד על דם רעך, אלוקים נתן לך יכולות, כוח, להעיר, לעזור לעם ישראל, מה היא ביקשה? שעה אחת בשבוע. היא אמרה שהיא מוכנה לעבוד בשטיפת מדרגות, בשביל לשלם על זה. הוא פרץ בבכי. אמר לו, זה אמא שלך? אמר לו, כן. אמר לו, ואני אגיד לך מה הראייה שלי. לפני שנתיים אמא נפטרה. כבוד הרב, אתה יודע למה אני נמצא פה? אתה יודע למה באתי לך הבית, כבוד הרב? אמר לו, לא. אמר לו, שבוע שעבר אמא באה לי בחלום. אמרה לי, תלך מהר לרבי אברהם ותגיד לו שאני מוכלת לו, כי אם לא, גם הוא ימות עד סוף שנה. הוא שמע איזה חבר'ה, הוא קיבל פגז, הוא התחיל לבכות בכי של החיים. זה בוכה צדיקים וזה בוכה. היא אמרה לך, תגיד לרבי אברהם שמה שקרה עם האישה שלו זה גזרה בגלל הדבר הזה, ומה שקרה איתו עם הרגליים, כל זה מחמת שהוא צער ונזיד יהודים הלא עוול בכפם. זה התשלום בעולם הזה, חבר'ה, וזה בגלל שאוהבים אותו, כי אם השאיר את התשלומים האלה בעולם הבא, לא נצא מזה. חבר'ה, זה סיפור אמיתי. לפני 17 שנים קרה פה אצלנו בבני ברק. הבן אדם הזה, רבי אברהם, עדיין חי, צדיקים. תראו מה זה בן אדם לחברו. אתה דן אנשים, הדן האנשים, זה פסול, ההוא פסול, זה אתה מחלך עליו. צדיק, תעצור את החיים. לכן זה אחת הסיבות, צדיקים, תקשיבו טוב. זה אחת הסיבות שרבי הושיעה פינטו, האדמו"ר, השם ישמור אותו, אמר לנו, רבי חיים, אנחנו, הקהילה שלנו, כל שבת קורא ספר דברים. על מה? על מה? מה? מה השורש? אמר לי רבי חיים, כדי שאנחנו נתרגל, ודאי שיש לזה כוח, שזה פותח 955 רקעים בשמיים, כי כל פסוק בספר דברים מפתח לפתוח רקיע אחד. 955 פסוקים יש כאן, ו-955 שערים ברקיע. אבל אמר לי רבי הושיעה בצדיק, זה לא באמת המטרה. המטרה זה לא הניסים, אתה יודע מה המטרה? אתה יודע מה המטרה? שאלתי מה המטרה? שאלה חזקה, ליאו, ליאו עושה משתות כוסית. ליאו, תן לי כוס בו לבו. עכשיו אנחנו אומרים כוסית לליאו, שיהיה לו שפע גדול בו. ליאו, כהן צדיק, זה הכהן שלנו. זה הכהן שלנו בבית כנסת, בגדיים 12. בוא. שם שמח לו את החיים. צדיק, חביב. שים איתך השפע בזכות משה רבנו, היה מהם בזכות האדמו"ר. הנה, אני אעשה אותך לחיים. חבר'ה, תעשו איתו לחיים כולם. סברי ברנן. לחיים. ברוך אתה, אדוני, אלינו מלך עולם, שהכל יהיה בדברו. אמן. לחיים, לחיים, ושים איתנו שפע גדול לרבי ליאור. ליאור כהן. אמרתי לו, הרב, מה הסיבה? אמר לי, רבי חיים, תראה. כתוב בזוהר הקדוש שכל שבת, שיהודי שומר שבת, משה רבנו נותן לו שתי כתרים.
כשאנחנו עמדנו במעמד הר סיני, יריב, ואמרנו לקדוש ברוך הוא את המילים, נעשה ונשמע. הגמרא אומרת שכל אחד מאיתנו ירדו מלאכים ממרום ונתנו לנו על הראש שתי כתרים. אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. אבל אחרי זה עשינו חטא העגל. בגלל שעשינו חטא העגל, באו המלאכים ולקחו לנו את הכתרים. ולמי הם הביאו את הכתרים? אומרת הגמרא בשבת, משה רבנו לקח את כל הכתרים. אבל אומר רבי יהושע פינטו הצדיק, תקשיבו, זה חידוש אדיר. אומר רבי יהושע פינטו הצדיק, כל שבת שיהודי שומר אותה, אבי שלום, כל שבת שיהודי שומר אותה, שומר אותה. שבת אני פה. אני אומר לך פה ליד כולם, תדע אבי צדיק, תסתכל עליי, אני כמו אבא שלך, כמו אחיך, אתה בדם שלי נמצא. אם אתה חושב שהשבת הזאת אתה תעשה לי פפראצ'י, אתה טועה. כי אם אתה תצא השבת הזאת, אני שובר לך את הרגליים ואת הידיים. נסה אותי. בטוח באתי עליך, ראית? בוא לפה, בוא. בוא לפה. חבר'ה, תדעו, היהודי הזה, אני אוהב אותו יותר מכל היהודים באילת. השם יפתח לו צרו הטוב, יתחתן השנה, יהיה לו בן זכר, פרנסה בשפע. תכין את הלחי, הוא עושה את זקן, יש לו הגנה, רק רגע. אחת, שתיים, רק רגע, רק רגע. אתה עושה אצלי שבת, הנה פה ליד כולם, כן או לא? תתחייב מול כולם. תתחייב. שמה? עושה איתך שבת. זהו, אתה איתי, תביא, לא הרמתי כוסית. עכשיו אנחנו מרמים אותו לחיים שנזכה השנה, יהיה לו בן זכר ויהיה בברית שלו, תגידו אמן. חיים לחיים, שפע גדול, הצלחה וברכה בכל מעשה, דרך השם ישראל מחיי שערה. בכל דבר תזכה להתגבר צדיק. להיות צדיק גדול, עובד השם ולך פרנסה בשפע. ותמיד לך שמחה בבית. לחיים! סגרנו אותו, זהו. הוא התחייב מול המצלמה. אבי, אתה מוכר לי, נכון צדיק שעשיתי לך ככה? מבקש סליחה, אחי, שלא לי בלגן, שסיפרתי סיפורים על זה. מוכר, אחי. אתה מוכר לי? אז בוא תביא אותך בוקר. מה אני אעשה, אורי, כשאני פוחד? חיבוק לאהבה. אין מתוק יותר מהיהודי הזה בלי העירה, תדעו. אין. שמשמור אותו, משמח אותו. ואת כולכם משמח. אז אמר הרב פינטו הצדיק, כל הכתרים הלכו למי? למשה רבנו. כי אנחנו עשינו חטא העגל. עכשיו תראו את הדבר הנפלא. כל שבת שיהודי שומר שבת, שמע אבי. כל שבת שיהודי שומר שבת, משה רבנו מחזיר לו את שתי הכתרים שלו, של מעמד הר סיני, של נעשה ונשמע. לכן כשאתה שומר שבת באמת, אתה מרגיש אור. מאיפה האור הזה בא לך, כביר, האור הזה? זה הכתרים. הוא אומר רבי יהושע הצדיק, זה הכתרים. משה מחזיר לך את הכתרים. הכתרים כבר לא אצלך, גם לא אצלי, כי אנחנו עשינו חטא העגל. הם אצל משה. אבל כל שבת משה רבנו מחזיר. למי? לנו. כי משה קיבל את הכתרים האלו במתנה. וזה אתה אומר בשחרית של שבת בתפילה. ישמח משה במתנת חלקו, מתנת חלקו. כי עבד נאמן קראת? לא. כליל תפארת בראשו נתת. בעומדו לפניך על הר סיני, שני הלוחות אבנים מוריד בידו וחתום בהם שמירת שבת וכן, כתוב בתורתך.